תעמדי בבקשה לידו כדי שתיכנס לה... תתחיל לדעת, תלדה אחרת. זה. דיברתי אתמול. אני אומרת, אני מברכת ומודה מאוד גם לאסף ולכולם. באמת התאחדנו פה כולנו לעשות את הסיור, שכולם יכירו את החפירות של אילת, של סבתא ושל אימא, ונעשה את כל הסיור, ואני מברכת את כולם, ושיהיה בהצלחה לכולם. תודה רבה. אז עד שיגיעו האחרונים שאנחנו מחכים להם ממש עוד רגע קט, אז שמי אורן ספיר, אני מתנצל מראש על חוסר הצל שיהיה לנו בהמשך. תהנו מכל רגע צל, כי אחר כך באמת לא יהיה לנו. ואני אפתח בכמה דברים כלליים שחלק כאן בטוח מכירים, אם לא אנחנו בעצם לאט לאט אנחנו נשלים את המידע. בעצם האתר של עיר דוד וסביבותיו בחפירה ארכיאולוגית מתמשכת על פני יותר מ-150 שנה. אבל האזור העליון כאן, אליו אנחנו נתייחס, נחפר כמה פעמים וכמה משלחות. כשהמשלחת הראשונה בראש הגבעה מתחילה בשנות ה-20, ומכסה לאחר מכן את השטח מחדש. למה זה חשוב? כי זה אומר שהוציאו, הכניסו, ערבבו, בלגן. בחפירה הזאת גם נחשף ראשו של מבנה שמכונה מבנה האבן המדורג. זה שמו, והמבנה הזה הוא בעצם מבנה תמך עצום, שעוד רגע נצא לשמש וגם נעיף עליו מבט. מבנה תמך עצום. שיושב מראש הגבעה ומזרחה אל עבר נחל קדרון, כי בעצם המבנה הזה בטוח תמך במשהו, והוא תחילת הסיפור שבעצם מוביל לחפירות שמתנהלות כאן במרחב. כמו שאמרתי, כמה וכמה משלחות חפירה עם הרבה מאוד עדכונים והרבה מאוד שינויים ומחשבות חדשות, אני אשתדל לשתף ככל האפשר. בנוסף, בקשה, לשאול שאלות. שתי סיבות. א', כי אז לרגע אחד הגרון שלי נח, וב', כי אז... אפשר שאלות צרות, אבל תשאלו אותם לאט, ואז גם מה שיקרה בנוסף זה כמובן שנוכל להבהיר את מה שאיננו ברור. אז לפני שאנחנו יוצאים לדרך, האם יש משהו? אז עמית ביקש שאני אמתין לו עוד רגע. של הקבוצה השנייה שלנו היום. אתה צודק. שלה הייתה 40 בערך, נכון? משהו כזה. כן, אז כן, רק שהקבוצה השנייה קמה מוקדם בבוקר. חוץ מאלה שבאו מרחוק. זה כבר מסיור הכנת שטח לטיול גדול בתל תרצה עם הכוחות הצבאיים שם. זה כבר... זה באמת לקום מוקדם בבוקר? זה לא לישון בלילה. אני יודע שיש המון רעש, אנחנו עוד רגע זזים מכאן. זה מה שנקרא מבנה האבן המדורג, אם מסתכלים עליו מלמעלה, מהזווית הזאת. תראו היטב את המדרגות הבנויות שיורדות למטה, מבנה תמך עצום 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 שנמצא כאן. ממש כאן למטה, ממש כאן למטה. המבנה התמך העצום הזה הוא שאלה מעניינת מבחינת התאריך ועוד נגיע לזה בהמשך, אבל בעצם הוא תמך במשהו גדול בראש ההר, רק כדי לקלוט מבנה התמך הזה, אורכו המשוער היה כ-40 מטרים. הוא תפס מתחם מאוד גדול ולהחזיק משהו כנראה מאוד מסיבי בראש הגבעה. עצרנו כאן, יש המון רעש, הולכים אל המקום המוגן והמוצל, בואו בבקשה. הרבה יותר נוח פשוט כאן. כן, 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 בואו, בואו. הרבה יותר נוח כאן. לא, לא, בואו, בואו, בואו. לא. לכן, עדי, אני לוקח את הפינות. תוך כדי העבודות בשנות ה-20, מתחילים לחשוף את אותו מבנה ש... ראינו את חלקו מלמעלה והבינו שזה תמך עם משהו גדול,
אז הם לא כל כך הבינו אותו ולא כך תערכו אותו היטב, לכן אני יכול לדלג אל שנות ה-60, תחת שלטון ירדן, חופרת כאן הארכיאולוגית הבריטית קטלין קניון, באותו מרחב ומעט יותר צפונה, בעצם יותר מתחת לאיפה שאנחנו עמדנו לפני רגע, ושם היא מוצאת דרדרת גדולה של אבנים שנפלה מלמעלה, גם אבנים גדולות של מבנה, וביניהם שתיים עם קישוט, אחת בגודל הזה, השנייה מעט יותר קטנה. הסתכלו על האבנים עם הקישוט וגילו שהם, הקישוט בו הפוך, כלומר באחד הקישוט הוא לכיוון הזה, ובאבן השנייה הקישוט לכיוון הזה, בעצם מבינים שזה שני שברים של אותה אבן, שפשוט נשברה לשניים. האבן המקורית הודבקה, יושבת היום מוזיאון ישראל, העתקים פזורים כאן בכל מקום סביבנו, אחד נמצא על הקיר הרחוק, תלוי שם על הבטון, זה נראה כמו איזשהו משולש עם שתי אוזניים, לאלה שלא רואים טוב, פשוט תפתחו את הארנק, תוציאו מטבע של 5 שקלים, ותוכלו לראות היטב את האיתור. תעבירו, תעבירו ביניכם. לא, זה הטיפ למדריך בסוף. ומטבע של 5 שקלים, בעצם מה שיש, זה את אותו איתור, כותרת אבן גדולה ומפוארת, מוכרת לנו היטב, בארץ ישראל וסביבותיה, במבני ציבור, בארמונות שלטון, מימי בית המקדש הראשון. מה שנקרא תקופת הברזל בית. רגע. כשזה מתגלה בשנות ה-60, אנחנו מכירים כאלה בשומרון, בחצור, במגידו, ברמת רחל ולאט לאט באתרים נוספים, כל ערי השלטון, כל מרכזי השלטון עם הבית ראשון, זה הסגנון שלהם. ואז מתחיל לקרות משהו די מעניין במחקר, בית ראשון. משהו מאוד מעניין קורה במחקר, וזה שמתחילים לזהות את זה כבנייה שמוצאה מבחוץ. מדוע? ההסבר הוא די פשוט. בעצם אומרים החוקרים, רגע, אנחנו בערים של שבטי ישראל, ערים ישראליות. מה זה אומר? שבטים שהגיעו ממחוזות אחרים ללא מסורת אדריכלית הנדסית גדולה, אז כנראה שמה הם עושים? שואבים סגנונות משכנים למיניהם ומשפרים אולי, אבל בעצם משתמשים בסגנון קיים. פותחים את התנ"ך בספר שמואל ובספר מלכים ומזהים שמלכי צור, כלומר לבנון של היום, שיתפו פעולה עם דוד ומאוחר יותר עם שלמה בבניית מבני הציבור הגדולים שלהם. מסקנה? כנראה שהסגנון הזה הוא הסגנון שמגיע מאזור צור ולבנון. יש רק חיסרון אחד לתיאוריה הזאת, מעולם לא מצאו כאלה בצור. אבל שימו לב, התיאוריה יושבת. אתה צודק, אבל על פני 150 שנה, שבארץ ישראל ובירדן אנחנו מכירים מעל ל-60 כאלה, ובלבנון המספר הוא 0, זה מתחיל להעלות שאלות שעוד רגע נגיע אליהן. עוד חופרים, עוד חופרים. נסראללה לא מחפש. מה? או מצוין, אז למה קישרו את זה? בגלל הנחת יסוד של אני נעזר בכוחות חיצוניים בעלי מסורת. עכשיו אני רק אעיר הערה אחרונה, יש בעולם הפניקי כותרות כאלה. העולם הפניקי הוא העולם הלבנוני, אבל רק בשלבים מאוחרים יותר, אנחנו מכירים את זה, כלומר לאחר שזה כבר קיים בארץ. מה שגרם לאחד הדוברים אתמול בערב, לצחי, פעם לזרוק לי משפט, אולי בכלל אנחנו השפענו עליהם. סטארט-אפ על המקפור. אבל אני לא יודע, אני אשאיר את זה שם. מה שקורה בשלב הבא, זה שמבינים שאם הכותרת הזאת נשברה לשניים, ונפלה למטה, אז היא כנראה נפלה מראש הגבעה. כבר נערכו כאן חפירות בשנות ה-20 ולא מצאו כאן איזה משהו מפלצתי גדול והשטח כוסה מחדש. אבל העבודה ממשיכה וממשיכים לעבוד באזור של מבנה האבן המדורג שראינו קודם ומתחילים לתארך אותו למה שנקרא תקופת הברזל א'. מה אמרתי עכשיו? המאות ה-12 וה-11 לפני הספירה. רגע אחד, לפני יותר מ-3,000 שנה, כלומר לפני ימיו של דוד המלך. עם זה נשארים. לפני 24 שנה מפורסם מאמר בביבליקל ארכיאלוג'י ריוויו, הכותבת היא דוקטור אילת מזר. היא כותבת מאמר שבו היא אומרת, רגע, שימו לב לכל הנתונים שיש לנו. מבנה האבן המדורג כנראה בין 3,100 שנה. לפני דוד. כותרת אבן שכנראה היא יותר קרובה לימיו של דוד, אולי פחות או קצת אחרי, מעט יותר צפונה. אז כנראה מבנה האבן המדורג תמך במצודה גדולה שישבה על ראש הגבעה, וקצת הלאה, היה ארמונו של דוד. כלומר, בואו נחפור איפה? איפה שהיה ארמון דוד, מה הבעיה? שיש כאן מעבר לקיר הבטון הזה בית, ובו גרות שתי משפחות, ועל הגג שלהם יש את המיצג תת-ממד של עיר דוד, שעל הגג שלו יש את התצפית של עיר דוד. המבנה הזה כבר היה קיים לפני לפחות 90 שנה.
בקיצור, איפה שרוצים לחפור, אי אפשר, מה עושים? לוקחים טיפה למטה, יותר קרוב למבנה אבן המדורג, אבל לא להגיע ממש עד אליו, ולקוות שיהיה טוב. השנה היא 2005, כדי להגיע לחפירה הזאת יש כאן הרבה מאוד משוכות, וידוי, אני עובד כאן החל מ-2003, ולכן, מה שקרה, אני ראיתי את זה קורה, היה כאן פעם משרד לגן הלאומי עיר דוד, ראיתם את המשרד הגדול הזה שמצמצק מעלינו? אז המשרד כולו אז שטחו נתחם מבחינת הגודל שלו, בין הרגליים שלי לרגליים שלך. אוקיי? זה היה מין קוביית עץ קטנה שבו היו כל ארבעת העובדים של מרכז המבקרים העיר דוד. היום יש מספר דו ספרתי גבוה. בקיצור, זה היה כל המשרד, לקח קצת זמן, פרקו אותו, הזיזו אותו הצידה, והתחיל החפירה. כלומר, תדמיינו מפני כמעט מהתקרה, תקרת הפלדה שמעלינו, כלפי מטה, החצי הראשון של החפירה הוא מאיפה שאנחנו עומדים ולכיוון ההוא, אנחנו בחצי השני. מה שבעצם מתחילים לחשוף, וזה הדבר הכי חשוב בשטח, זה זה. מה זה? סלעים. למה סלעים הוא חשוב לי? מתחתיו אין מבנים, כלומר שם התחילה הבנייה, אני מנסה ללכת כמה שיותר אחורה בזמן, ובעצם חושפים על סלעים בנייה מאוד מעניינת, אבל רגע, גם סלעים מעניין. תסתכלו כאן לידינו, יש כאן כל מיני חציבות. מלא חציבות, כאן יש איזושהי נחיתה כלפי מטה של הסלע שמולאה בבנייה, יש כאן המון דברים מעניינים, אבל מה שהכי מעניין בנקודה הזאת, זה הפס שנמצא ממש לפני האדון שיושב שם, שימו לב, יש כאן פס ברצפה, ממש רואים אותו. זה נראה כמו תעלות של מים, אבל זה לא בדיוק תעלות, זה פס שממנו אלינו והלאה כל השטח עבר עיבוד, לא אישור, הוא עבר עיבוד. לעומת זאת, מה קורה בשטח הבא? תסתכלו. טבעי. עם החללים הטבעיים, עם החריצים הטבעיים. כלומר, לפני הקמת בניין מישהו הכין כאן שטח ענק. ובתוך השטח שכאן לפנינו, ואיפה שאנחנו יושבים, גילו שרידים של תעשיית מתכת. מה שאומר? שהייתה כאן פעילות לפני הקמת המבנים. בשטח הפתוח, תעשיית מתכת צריכה אוויר וחמצן וחום, לכן צריך שטח פתוח. מה זה אומר לי? מתכת אתה מתכוון לברזל? אני לא מוכן להבטיח. הוא לא היה שם. למרות התקופת הברזל. לא, כי נחושת זה קצת יפה. זה שנכון כבר יש עיבוד נחושת ברונזה קודם, אני לא יודע איזו תעשיית מתכת. אני מחכה לדוח הסופי. מי אחראי על זה? לא אני. מצאו, אני פשוט, אני יודע, ברור לי שבאיזושהי מחברת מישהו יודע, רק צריך לפרסם את הכל. מצאו בעיקר את הנקודות של ההתכה. אני לא יודע כמה מהמתכת עצמה שרדה שם, אבל נחכה, סבלנות. אז רגע, מה קורה? יש כאן פעילות בשטח. אבל פתוחה. ואז על גבי המתחם הזה, חלקו מעובד וחלקו לא מעובד, בונים בניין ענק. עכשיו הגיע החלק הכי קשה, להראות אותו. במיוחד כי אתם כבר יושבים ואני לא רוצה להזיז אתכם יותר מדי. אז תזכו על סוף השטח מתחת לכדורים המצחיקים האלה עם המנורות. בדיוק מתחת רואים קיר ענק שחלקו בשמש, חלקו בצל. ראינו מלמעלה, ראינו את מבנה האבן המדורג שנמצא טיפה טיפה ימינה ולמטה. בעצם הדבר הזה מתחבר עם מבנה האבן המדורג, בעצם רוכב עליו, והחלק הרחב ביותר שנמצא כאן בקצה הכי ימני, שמאלי לאלה שיושבים מולי, מגיע לרוחב של 6 מטרים ויוצא משטח החפירה. כלומר, ממשיך דרומה. עכשיו מגיע החלק היותר קשה. אז יש תסתכלו ממש מתחת למשטח המתכת, ותראו אבני ענק שפשוט מונחות שם כמעט בשורה. בעצם לא באמת מונחות, זה בעצם שריד של קיר ארוך שכיוונו כמעט מזרח מערב. אורכו הכולל, עם קצת הפרעות ופער קטן בדרך, 33 מטרים. וממנו יוצאים 2 קירות שאתם לא רואים מכאן, יוצאים החוצה, צפונה מחוץ לשטח החפירה. קטלין קניון שהייתה כאן בשנות ה-60 חפרה גם נקודה קטנה מצפון ומזהה איזשהו מין רשת של קירות, וברגע שאלת חופרת כאן היא בעצם שמה את התוכניות זו לצד זו ומסתבר שזה המשך של אותו דבר. כלומר, שטח מבנה משוער 33 מטרים מזרח מערב, ולפחות 20 צפון דרום, כשאני יודע שהמציאות היא לפחות 25 צפון דרום, וזה עוד חורג משטח חפירה צפונה ודרומה, כלומר שטח מינימלי של הדבר הזה. 600 מטר, כן. הוא בעצם ממשיך מתחת למבנה המודרני, בהחלט. שטח מינימלי של 750 מטר רבוע, והמציאות היא כמובן צריכה להיות גדולה יותר, כי זה עוד חורג משטח החפירה. שמה זה? שמה זה? שנייה, מה זה? לפני מה זה? גודל, דירה ממוצעת בישראל?
120 מטר. 120 מטר, כלומר אפשר להכניס כאן בערך 7 כאלה? 60 מטר. תלוי איפה, תלוי איפה. אני מכיר בית ארבעת המרחבים של 300 מטר רבוע. באר שבע אני מכיר של 30. אתה, באר שבעים, באר שבעים זה משהו אחר. 60 מטר. אוקיי, אז אתם מבינים שהדבר הזה הוא ענק. השאלה היא לא רק מה זה, אלא יותר חשוב ממתי זה. אז בשביל זה אנחנו צריכים ללכת לכמה שלבים. זה ייקח לי ממש רגע, אבל בשביל זה אנחנו נעזר בשלושה צבעים ולוח מחיק. זה עובד הכי טוב, אז עובד ככה. זה הולך להיות לא מדויק מבחינת כיוונים, אבל אתם תשרדו. הכחול זה בעצם קיר שרץ מזרח מערב, הצפון של, טוב זה לא מדויק, אז הצפון שלנו הוא כזה שזה במציאות פחות או יותר הכיוון הזה. אוקיי, יש לנו קיר שרץ פחות או יותר מזרח מערב, אורכו הכולל 33 מטרים, אבל אתם מבינים שהוא לא מושלם. יש לו מין מילוי של אבנים קטנות בנקודה הזאת, שמעיד על כך שמדובר בקיר רחב. בנקודה הרחוקה מאיתנו, זהירות בבקשה, הוא מתרחב והולך ומגיע לכדי כ-6 מטרים, וחורג מחוץ לדף שלי ולכן גם חורג מחוץ לשטח החפירה. לא, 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 הוא קיר שרוכב על, סליחה, נגמר לי הדף, מבנה אבן המדורג שהוא קצת יותר מעגלי. בדיוק. 6 מטרים על הסלע, ואז רוכב כלפי מטה. ומה שאמרתי, שיש שתי יציאות, סליחה, שתיהן כאן, שתי יציאות שיוצאות צפונה. אוקיי? איך אני מתאריך בניין בארכיאולוגיה? מה זה ממצאים? שנייה, שנייה, יש לנו כמה שיטות, מטבעות, חרסים ופחמן 14. היתרון של פחמן 14? זה שכמעט אף פעם לא משתמשים בו. זה היתרון. למה? כי צריך חומר אורגני ששרד ושמתייחס לממצאים. זה שמצאתי כאן על הסלע זית לא עוזר לי. אני צריך שהוא יהיה בתוך נקודה שמתייחסת אל הקיר או למשהו אחר. בקיצור, לא קורה כל כך הרבה. חוץ מהנושא של העלות. חרסים לא חיו אף פעם, לכן אי אפשר לבדוק מתי הם מתו. פחמן 14 בעצם מגלה מתי עץ נחרט, מתי משהו מת. אי אפשר לבדוק את זה אחרת. אז זה הדבר שאני רוצה בעצם חומר שיגדלה לי בשטח. מהו החומר שמתגלה בשטח? בעיקר פסולת אנושית. תדמיינו לרגע את אותו ספל ששימש את הקפה של היום בבוקר. איפה הנחתם אותו? אצלי בבית בקיור, לא על השולחן, אוקיי? בקיור, מה קרה? עכשיו תקפיאו את הבית שלי, תקפיאו אותו. עוד 1,000 שנה מגיעים אל הקיור שלי ומוצאים שם ספל. הוא עדיין שלם? הלוואי. יכול להיות שהוא שבור, אבל סביר לך שרוב החתיכות שלו עדיין שם, נכון? אני אוכל לרפא אותו ולהרכיב אותו מחדש. עכשיו יסתכלו על הסגנון הזה, יהפכו אותו, יראו כתוב למטה, פוקס הום. אין בעיה, אני יודע ממתי זה, נכון? למה הבאתי בכוונת הדוגמה הזאת? כי אני מניח שיש כאן עוד כמה שיש להם פוקס הום בבית. ואז זה אומר שאני יכול לעשות השוואה ובעצם לגלות, הבית שלכם והבית שלי כנראה מאותה תקופה. זה בעצם מה שיעשו החרסים. אוקיי, שנייה, יש עוד נושא שהוא צורת המבנה, הלוואי שזה היה עוזר לנו, במקרה הזה אנחנו דווקא במצב לא כל כך פשוט. אני צריך רק להוסיף קיר אחד, והקיר שאתם כרגע נסמכים עליו הוא הקצה שלו. איפה הכחול שלי? והפסנתי אותו בטעות, הוא נמצא כאן. עכשיו מה שאני הולך לעשות זה להשלים את המתחם. בעצם מה מצאו כאן על סלע הם? מצאו כאן קיר, קיר ועוד קירות שיוצאים ממנו. אז עכשיו בואו נשתמש בשחור כדי להשלים את כל הקירות שלנו הלאה. מה עשיתי? צרתי כאן בעצם מין צורה של רשת. ואז אני אוכל למלא את כל החללים ברשת וליצור יסודות ישרים. כלומר, ככל הנראה, כל מה שנתגלה כאן זה מערכת יסודות ענקית שיצרה פלטה שעליה בנו מבנה עצום. כי על פי גודל הפלטה אני יכול לדמיין את גודל המבנה. אני מתנצל מראש, כנראה שמה שיש לנו כאן זה לא את הבניין עצמו. אבל אז קורה הדבר המרתק הבא. כן? לפני איזה שאלה? עוד רגע, עוד רגע, אני עכשיו מגיע לפרטים הקטנים. בעצם, עכשיו אני צריך בתוך כל המתחם הענק הזה להוציא חומר מתארך. אז מכיוון שהוא מתחבר למבנה האבן המדורג, אני יודע שהוא או בן זמנו או מאוחר לו, מכיוון ששם זה בערך 3,100 שנה לפני ימינו. דוד זה בערך 3,000 שנה לפני זמננו.
לא, לפי הממצא החרסים שם בשטח. אז מה יש לי? זה הכי הכי קדום שזה יכול להיות, זה קצת לפני דוד. ואז קורה נס. למה נס? כי רוב החפירה כאן הייתה מאוד מאוד מרוסקת והפוכה, ובנקודה אחת קטנטנה, שאני אפייר אותה עכשיו זה ירוק, בנקודה הזאת. גילו? פשוט שיפוץ. מה גילו? שיפוץ. ירדו אל תוך היסודות וחיזקו אותם. תדמיינו שהבית שלכם זקוק לשיפוץ, זה לא קורה שנתיים אחרי שעברנו לגור, אלא 50 שנה אחרי, נכון? כמה זמן, כמה דורות אחרי שעוברים, הבית זקוק ל... יש סיבה שאנחנו גרים בהר. בעצם נכנסו אל תוך היסודות ושיפצו, סיימו לשפץ, מה עושים עכשיו? את השטח שנשאר ממלאים באפר, נכון? באפר הזה הוא בעצם חלק מהפסולת העירונית, שופכים כאן... מה גרם לכם להאמין שזה שיפוץ? אני בניי כבר למעלה מ-10 שנים, אף פעם לא שיפצתי יסודות. אתה? אני אגיד לך למה. כי כנראה מה שקרה זה שמילוי האפר שהיה למטה התחיל לזחול להם, ואז הרצפה מתחילה ליפול, מה אתה עושה? פותח, ממלא בבנייה את השטח. חוץ מזה, זה בניין גדול, זה לא בית פרטי. ואז מה שהם עושים? בחריץ הקטן הזה שצבוע כאן בשחור, שופכים כלים, נכון? עם הפסולת. כלים כמעט שלמים, כלומר הם לא טולטלו 7 פעמים, הגיעו לשם ושם נחו. והכלים האלה מאוד חשובים, הם כל כך חשובים שאתמול בערב תמונתם פורסמה בתקשורת. ובישול? אתמול בערב פרופסור עמיחי מזר דיבר בכנס, וממש הראה את התמונה הזאת. אתם רואים כמה זה קטן, התמונה? זו התמונה שהוא הראה. עוד רגע תעבירו, אל תדאגו. מה שהכי חשוב בתמונה הזאת, זה שבצד שמאל למעלה יש כלי עם פס אדום יפה, עם פס שחור יפה. תעבירו. בעצם כלי מיובא. מה היתרון של כלי יבוא? על הרוב אנחנו יודעים די טוב מתי הם נחתו בשוק בארץ ישראל. ואז קרה לי אישית דבר מאוד מצחיק לפני כמה שנים. אני יושב ונמצא בהרצאה. ובא המרצה, ארכיאולוג מאוניברסיטת בר אילן, מראה את התמונה הזאת, ושואלים אותו, רגע, הכלי הזה עם הפס השחור, ממתי הוא? הוא אומר לי, 100 התשיעית לפני הספירה. כלומר, 100 שנה לאחר ימיו של דוד. שבוע בדיוק לאחר מכן, אני בסיור עם מרצה אחר מאוניברסיטת בר אילן, והוא מראה את אותה תמונה, ואני שואל, רגע, ממתי הכלי הזה? והוא אומר, 100 העשירית לפני הספירה. אז הייתי נודניק, אמרתי, איקס אמר שבוע שעבר 100 התשיעית. הוא ענה לי, אתה צודק, יש מחלוקת. יש מחלוקת מחקר, מתי זה יופיע לארץ. מה ההבדל כאן משמעותי? זה מאוד פשוט. אם זה ממאה התשיעית לפני הספירה, אז השיפוץ קרה במאה התשיעית לפני הספירה כנראה, מה שאומר שהבנייה קרתה זמן כלשהו קודם, נכון? אם זה מהעשירית, צמצמו טווחים. אבל ההבדל הוא לא כזה גדול. כמה עשרות, 100 שנה, ההבדל הוא לא כזה גדול. לכן יום בהיר אחד לפני כמה שנים טובות, אני עומד כאן עם קבוצה של תיירים ומסביר את כל מה שכרגע הסברתי לכם, רואים מסכנים כמה חפרתי להם. ואז אני אומר, תשימו לב, מבנה האבן המדורג נניח לפני 3,100 שנה, נכון? בנייה שנסמכת עליו, עוברת שיפוץ, בואו נעשה רק ממוצעים, זה אומר שבערך לפני 3,000 שנה בונים את הבניין. מה שאומר שזה בערך ימיו של דוד המלך. אני מסיים את המשפט הזה, ואילת מופיעה במעלה המדרגות שם, מסתכלת, אומרת, אורן, יפה. הסברת את זה ממש פשוט. אמרתי, תודה. אוקיי. ובעצם, באותו רגע, היא עושה אותו דבר ואומרת, חברים יקרים, הבניין הגדול הזה הוא בין כ-3,000 שנה, כלומר, הוא יכול בהחלט להיות מבנה מימיו של דוד המלך. לא סתם, פותחים בספר שמואל ב' פרק ה' ומקרים את כל הידוע לנו על ימי דוד כאן. וישלח חירם מלך צור, את צור כבר הזכרנו, מלאכים אל דוד ועצי ארזים וחרשי עץ וחרשי אבן קיר, ויבנו בית לדוד. מי הבנאים? צורים, מה שנקרא בעברית? לבנונים. פועלים זרים. ראיתם איזה מסורת ישראלית ותיקה? מצוין. אבל זה לא מספר לי כלום על הבניין. אוקיי, אני יודע שהסגנון שלו כנראה לא מקומי, אני יודע שהבנאים לא מקומיים, אבל איך הוא נראה? איפה הוא נמצא? כמה פסוקים אחר כך. וישמעו פלישתים, הפלישתים גרים במישור החוף, החל מאזור אל הריש, רצועת עזה, אשקלון, אשדוד, תל אביב, מכירים הכל, זה רצועת הפלישתים. וישמעו פלישתים כי משכו את דוד למלך על ישראל. איפה הוא מלך? איפה שבטי ישראל גרים? בהר.
אז מה הם נאלצים לעשות? ויעלו, אתם שומעים איך עולים מגובה פני הים ל-700 מטר? ויעלו כל פלישתים לבקש את דוד. איפה נמצא דוד? בירושלים. וישמע דוד וירד אל המצודה. כלומר? איזה מוזר! איזה מוזר! הוא יושב במקום גבוה מהמצודה. נכון זה לא הגיוני? המצודה אמורה להגן על המקום הכי גבוה, על העיר. משהו כאן לא בסדר. רגע. מה? מצוין, תשובתך היא התשובה שלי. כנראה שהמצודה היא המצודה היבוסית שהייתה כאן בירושלים לפני ימיו של דוד. אז תדמיינו את זה בצורה הבאה. זו השלוחה של עיר דוד וראש הגבעה. איפשהו כאן המצודה, מה שאומר שהארמון של דוד? קצת יותר למעלה, עדיין לא ביצרו את האזור החדש. מה זה אומר? כשאני בסכנה, אני נאלץ לרדת למטה אל הממד, אל המצודה. אם כן, בנייה ראשונה על פני השטח בנקודה הכי גבוהה בגבעה, יכול להיות שזהו ארמונו של דוד המלך, כך הוכריזה אילת ב-2007. זה על פי המילה וירד. לא רק. בתנ"ך. ואז קורה הדבר המרתק הבא. מה היא אמרה? כנראה, אולי, כותרת ראשית בוויינט, נתגלה ארמון דוד בירושלים. אני מקווה שאתם מודעים לזה שלתקשורת יש בעיה מאוד קשה עם המילה אולי. הם לא מסתדרים איתה. ובעצם מה שקורה, כולם שומעים על המקום הזה, כולם באים לבקר, ויקיפדיה כמובן פתחו ערך מיוחד, הצילום שם זה של הקיר הזה, ללא שום קשר לקיר הנכון, זה קיר ביזנטי, בין 1500 שנה, אבל לא נורא, אל תסמכו על ויקיפדיה. כל פעם שסטודנטים כתבו לי עבודה מועתקת מויקיפדיה, פסלתי אותה. אוקיי? אני חוזר, ובעצם מה שקורה זה שהדבר הזה, לא הקיר הזה, אלא המבנה הגדול, זכה לשם הכינוי מבנה האבן הגדול. למה? כי על זה הסכמנו. ממתי הוא? בערך לפני 3,000 שנה, ויכול קצת לפני, יכול קצת אחרי. אז בשלט הגדול שיצא שם כתוב שרידי ארמון דוד, סימן שאלה. כי מה לעשות? עד שלא יתגלה השם דוד על הקיר או על הדלת, יהיה לי קשה להוכיח. אז מה זה הדבר הזה? בעצם הראיתי את הקיר המרכזי שלו ואת הקיר המזרחי שלו. הוא ממשיך כנראה לכאן, רק לא שרד. כמו שאפשר לראות, המבנה הזה שמאוחר לו ביותר מ-1,000 שנה, חדר כל כך כל כך עמוק. אבל הסיפור לא נגמר כאן. אני יכול לתחזור אותם על הפרויקט השולחן למסקנה, אחרי השיפוץ, 100 שנה אחר כך. בעצם השיפוץ יצר לי ממוצע של בין הבנייה, תהליכים פנימיים, עד שזה מפסיק. בגלל הכלים שמצאתם בפנים. בדיוק, בגלל הכלים שנתגלו בתוך החריציה. לפי הכלים תיארכת את זה. לא אני, אני לא מתארך ארכיאולוגיה, אני לא טוב בזה. מי שזה תפקידו. אני חוזר לענייננו, ואז קורה הדבר המרתק הבא. מה היה כאן? מה קרה כאן? אתמול בערב יואב פרחי תיאר רגע לפני ההרצאה של רעות את הממצא. אופס, איזה כיף שזה נפל. את הממצא שהוא עצמו מצא בשטח, וזוהי תביעת חותם. מה זה תביעת חותם? תביעת חותם, קודם כל הגודל שלה, זה קצת יותר קטן מהדבר הקטן הזה שאני מחזיק כאן, זה העתק מוגדל. תביעת חותם זה חתיכת חומר, חתיכת טין, רכה קטנטנה, שאיתה סגרו סק, סגרו מסמך, הצמידו את זה לחתיכת בד, ואז ברוב המקרים מטביעים עליה חותמת. לפעמים מה עשו? לחצו אותה טוב טוב עם האגודל ונשאר לי תביעת אצבע. ואז מה שקורה? מוצאים תביעת חותם. למה מוצאים את התביעה? כי עשויה חומר, היא מתקשה, וכל עוד אף אחד לא ירסק את השטח, זה שם. מגלים תביעת חותם עם שם מאוד מעניין, והשם הוא יהוחל בן שלמיהו, בן שובי, לחובבי פרבר נחמד זה נקרא בן שבי. אנחנו לא יודעים איך לקרוא את השם של הסבא, ובתביעה הזאת יש שני דברים מאוד מעניינים. האחד, הסבא מוזכר. זה נדיר, יש עוד, אבל הסבא מוזכר. כנראה זה אומר שהסבא היה דמות מאוד מוכרת ומשמעותית. אולי בניגוד לאבא. הדבר השני זה שהיא מרושלת לגמרי. מה אמרתי? השורות לא מסודרות, עוד קצת בורחת, קיצר לא מקצועי. אתה יכול לחזור על השם? יהוחל בן שלמיהו בן שובי. שובי.
שווי, שין בית יוד. זה אומר שזה לא בן אדם חשוב. לא בהכרח? רגע, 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 תעזבו את זה שהוא מופיע בתנך, לזה השלב הבא. השלב הראשון הוא, איך יכול להיות שפקיד שיש לו חותמת פרטית עושה עבודה כל כך מרושלת? התשובה היא, כנראה ידיעת קרוא וכתוב בציבור רחבה, והוא אומר, יאללה, אני יכול לבד, לא צריך לקחת מקצוע, נכון? ואז על דבר שבגודלו אמיתי הוא בערך סנטימטר, הוא קצת מפספס, המקצוע אני עושה את זה יפה. גילו לא מעט תביעות כאלה, אבל הדבר הכי חשוב זה שזו הפעם השנייה שהאיש שמופיע, שמתגלה, סליחה, בחפירה ארכיאולוגית, שם שאנחנו מכירים מהתנך. הפעם הראשונה הייתה 25 שנה קודם, ב-1982, למרגלות מבנה האבן המדורג הזה, בבתים שנתגלו מימי בית ראשון, שם גילו שם ושמו גמריהו בן שפן. מה שמגניב זה שהוא מופיע בירמיהו למדוו. אבל אמרו מיד, תוכיחו שזה אותו גמריהו בן שפן, אולי זה אחד אחר. זה מאוד פשוט, אתמול בערב התקשרה אליי אמא שלי, באמת. אמרה, אורן, ראיתי שמחר יש סיור שמדריך אחד אורן ספיר, זה במקרה אתה? אז היא מכירה את הבדיחה המשפחתית, כי יש עוד כמה אורן ספיר בעולם. דרך אגב, באזור חיוג 0-2 יש ארבעה. חיפשתי. בקיצור, מה עושים? תוכיחו שזה אותו אחד. מגיע יאוכל בן שלמיהו ומוכיח שזה אותו אחד, איך? כי זו פעם שנייה שמופיע שם שאנחנו מכירים של פקיד ממשלתי, גם הוא מספר ירמיהו הפעם בפרק למד זין. לא מספיקים לפרסם את זה, והחפירה ממשיכה הלאה למקום שעוד רגע ננוע אליו, ושם מגלים עשרות של תביעות חותם, וביניהם אחת יפהפיה מסודרת, אין שורות ישרות מזה, עם שם שלישי שאנחנו מכירים מהתנך, שמופיע בירמיהו פרק למד ח'. אז הסטטיסטיקה הם יגידו שהבא בתור שמתגלה צריך להיות מפרק למד ט', נכון? סטטיסטיקה לא עובדת טוב, כי הבא בתור שנתגלה הוא מלכים ב' כף ג', אבל לא נורא. בכל מקרה, באזור הזה ומתחתנו גילו עשרות עשרות של תביעות חותם, כלומר הרבה מאוד מסמכים וחתימות, שלושה מהם אנחנו מכירים, מסוף ימי הבית הראשון, פקידים ושרים ממשלתיים. אז בואו נגיע לשלב המסקנות. מה קורה כאן בשטח? יש לי מבנה תמך ענק, שמחזיק מתחם גדול. מהמתחם הזה בשלב כלשהו נפלה כותרת, שאנחנו מכירים אותה ממבני ציבור של ימי בית ראשון, ובתוכה וסביבה עשרות תביעות חותם של פקידי שלטון, וכנראה דמויות נוספות. אולי זה עסק של מישהו שעושה מודעות? אז או ש... לא, שנייה, השאלה מצוינת, אני רק אדייק. לא מצאו כאן חותמות, מצאו כאן תביעות חותם. מה ההבדל? אני מכין חותמת, אתה מזמין חותמת עם השם שלך, אני אזמין עם השם שלי. אף אחד לא יטביע את זה במפעל. במפעל אני לא אמצא הטבעות, אני אמצא את החותמות. הסוג ב', האלה שלא נמכרו. כאן מצאו בעיקר, מצאו שלוש חותמות, אבל בעיקר תביעות, מה שאומר משתמשים בחותמות ללא הרף, מה שאומר שאנחנו כנראה מרכז השלטון המקומי. החותמת היא ממתכת. לא, לא, החותמת היא לרוב מאבן. חותמת היא לרוב מאבן. והיא בכתב ראי. והיא בכתב ראי, נכון. כי התביעת חותם צריכה על זה. נכון. זה לוקח אותי לירמיהו למדבב לרגע קט, ועם זה נסיים, לפחות החלק הזה. ויהי בשנה החמישית להויקים בן יאשיהו מלך יהודה, אני בסוף ימי הבית הראשון. בחודש התשיעי, מהו החודש התשיעי, אל תענו מהמותן? מהו החודש התשיעי? לא, זה לא ספטמבר, זה כסלו. בכסלו קר בירושלים, לא תאמינו. קראו צום לפני השם. כל העם בירושלים. יש התאספות גדולה. ואז קורה דבר כזה, ויקרא ברוך בספר את דברי ירמיהו, ברוך הוא העוזר של ירמיהו הנביא, בחצר העליון פתח שער בית השם החדש, לפני כל הקהל הגדול שמתאסף קורא ברוך את דברי ירמיהו, וישמע מיכאיו בן גמריהו בן שפן, הבן של... וישמע מיכאיו בן גמריהו בן שפן את כל דברי השם. הוא נכנס להיסטריה כי זה מפחיד, מה הוא עושה? וירד בית המלך על הלשכת הסופר. כלומר, הוא בחצר המקדש, הוא יורד למטה לבית המלך, מתקדם משם למשרדים הממשלתיים. מסקנה? כנראה הנחת היסוד הראשונה הייתה נכונה. כנראה ארמון המלך, לפחות בסוף ימי הבית הראשון, צריך להיות איפשהו בינינו לבין הר הבית. מה שאומר שמשרדי הממשלה הם במרחב העליון, ובאיזשהו שלב הוסיפו להם איתורים יפים, שבחורבן ירושלים על ידי הבבלים התמוטטו להם למטה.
ההערה האחרונה קשורה להרצאה של ראות מאתמול, כי בהרצאה שלה היא דיברה על כמות תביעות החותם והחותמות שבעצם התגלתה בשפוכת מתחת לבניין. הבניין נהרס, הכל נופל למטה, או תוך כדי השימוש בבניין מה עושים? מנקים את השולחן, נכון? שוטפים את הרצפה, הכל נזרק החוצה, מצאו שם מעל ל-100 תביעות חותם, עם קישוטים שונים, עם כתובות רבות, ואני אתייחס ממש רק לאחת. אחת מיוחדת מאוד, יש לה שתי שורות, בשורה העליונה כתוב שם, בשורה התחתונה רואים חיה אוכלת עשב, כנראה זוהי איילה אוכלת עשב. והשורה למעלה, השם, החותמת שייכת לאישה ושמה נאהבת. א', חותמות של נשים זה דבר מאוד נדיר, בעצם אנחנו מעידים כאן על נוכחות בפקידות הממשלתית, ב', אחלה שם, נכון? נאהבת, כאילו, אי אפשר לקרוא לה סנועה, נכון? זה לא עובד. נאהבת זה אחלה שם, אהובה כמו שזה נקרא היום, ובעצם מערכת שלטונית שיושבת כאן למעלה, מהו מבנה האבן הגדול? יכול להיות שזה ארמון דוד. אבל בשלב ב', איפה שאנחנו קצת יותר יציבים בשטח, כי הממצאים כמעט תמיד הם מסוף התקופה ולא מתחילתה, בשלב ב' אנחנו מרכז השלטון המקומי של ירושלים, שתחילתו כאן למעלה, והוא בעצם תופס את כל ראש הגבעה אל עבר הר הבית. כאן נולד המנהל של העיר ירושלים של ימי בית המקדש הראשון. כן. אני מסכים, אבל אני אפילו אלך לזה עוד הלאה, כי בעצם אחד המאפיינים המעניינים שקרו במחקר של התביעות והחותמות של ארץ ישראל של ימי בית ראשון, זה שגילו שבשלב א', בוא נקרא לזה ככה, במחצית הראשונה של ימי הבית הראשון, חותמות הן ללא מילים, ללא שמות. ציורים. לפעמים לחצתי טוב עם האצבע, סגרתי את המסמך, לא יותר מזה. לפעמים חותמת מסודרת, אבל יש בה ציור. ציור של אונייה, ציור של דג, ציור של עץ, ציור של כל מיני. באמצע ימי הבית הראשון מתחיל חילוף. ציורים פלוס שמות. לפעמים הציור הוא גדול והשם הוא קטן, לפעמים הפוך. מה שאומר שידיעת קרוא וכתוב בציבור מתחילה לעלות. במאה השנים האחרונות של ימי הבית הראשון, רגע, זה קשור. במאה השנים האחרונות נעלמים הציורים כמעט לגמרי. כלומר, הבירוקרטיה שמתחילה במשהו מאוד בסיסי, מתפתחת. מה שאומר שסביר לך שגם משרדי הממשלה גדלו. והמתחם שהם תפסו גדל, וזה בעצם מתקשר גם למה שאנחנו נגיע אליו בהמשך. נשאר לי כאן רק עוד דבר אחד קטן, שאלות? כן, איפה משרדי הממשלה, איפה הארמון, איפה בית המקדש? מה? זה לא קשור לניסוי. נגיע גם לזה. ארמון, מצודה, משרדי ממשלה, מקדש. ככל הנראה הסיפור מלמעלה, מקדש על ראש ההר הבא, מתחת לזה ארמון המלך, יחזקאל התלונן שהמלכים בסוף בית ראשון שמו את סיפם אצל סיפי, כלומר שמו את הארמון שלהם קרוב למקדש, כנראה קרוב מדי, ואז ארמון המלך נמצא שם, מעבר לו משרדי הממשלה, ככל שהמערכת הבירוקרטית גדלה, הם פשוט יתפסו יותר ויותר מרחב. פה, משרדי הממשלה. שנייה, שאלה. ממה עשויה החותמת? החותמת עצמה עשויה אבן לרוב, אבל מה שיש לנו זה שוב לא חותמת, זו תביעת חותם. יש לנו את החומר, קרח חמר? בעצם זה אותו דבר, נכון? זה רך? אבל אז אני אתן לזה לשבת בשמש? מתקשה. וזה בעצם מה שיוצא לנו. דרך אגב, מתי זה יתקשה הכי טוב? כשיש שריפה, יתקשה יופי, רק שזה אומר שהמבנה נשרף. תודה. בכל אופן, נחזור לאילת ולמבנה, עדיין החותמות הן 300 פלוס שנים אחר כך, נכון? אז העניין של מה שהיא מזהה כמבנה... לכן השארתי אותו בכותרת מבנה האבן הגדול, שרידי ארמון דוד, סימן שאלה. כי נכון לעכשיו אין לנו הוכחות חזקות וברורות למה קורה כאן. אני יודע מתי הכי מוקדם זה היה יכול להיבנות, ומתי הכי מאוחר זה היה יכול להיבנות, ובתוך הטווח של הכמעט 200 שנים הללו, אפשר למשוך את השמיכה
כמעט לאן שתרצה. המבנה שהוא דומה לתוכניות צפוניות. הלוואי, הלוואי, הלוואי. יש רק דוגמה אחת של מבנה דומה לו מבחינת גודל התשתית במגידו, ואין הרבה מה לעשות. אני חייב להודות, כשיש לי רק עוד דוגמה אחת קשה לעבוד. אם יהיו לי עוד שבע, היה לי מה להשוות. זה מראה שזה מבנה ייחודי. בסדר, אבל זה מקשה עליי את הזיהוי שלו. נשאר לי רק... כן, כן. למה החוטות מעיד על משהו? לא הבנתי, סליחה. למה החוטות מעיד על משהו? א', השם הוא נאבת, כלומר כנראה זו אישה. ב', יש ציור מאוד יפה של איילה אוכלת עשב. יש לי בת בשם איילה, אני מתלהב מזה כל פעם מחדש. ובנוסף, בעצם זה מעיד על פקידות מאוד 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 רחבה. כשאני אוסף את כל השמות שיש לי בתביעות ובחותמות, יש לנו כאן מאות שמות. זה לא ארבעה אנשים מאותה משפחה על פני כמה דורות. זה מערכת מאוד מאוד גדולה ורחבה, מה שמעיד על... גם ידיעת כוח טוב, וגם, כמו שאמרתי, בירוקרטיה כנראה די ענפה. ונגיע גם לעולם המיסוי, זה קשור לזה. נשאר לי כאן רק דבר אחד, אבל אני רוצה שקצת תזוזו, כי נמאס לי כשאתם משתמשים. אז בואו איתי. לשתות, אבל לא נורא, יהיה בסדר, עוד מעט. זה. עדיין. חכה לשלב הבא. חכה לשלב הבא. אורן, אני לא מקבל את ההנחה שלך. מה? אני יכול לראות לך פה, יש לי סרטון בטלפון. מה? סרטון? הבן שלי בן 4, קורא וכותב את השם שלו, מדהים. גם הבן שלי, אז מה? אם הוא היה פקיד ממשלתי בגיל 4, אז היית אומר שכולם יודעים קרוא וכתוב? לא, זה שפקיד... לא, לא, שנייה, שנייה, לא, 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 אני שואל, לא הפקיד מעניין אותי, אלא הנמען. אבל הנמען, הוא לא יודע שזה מישעיהו בגלל שלא מישעיהו. בטח שכן. הוא יודע כי הוא זה שזמין. אבל הנמען מקבל 700 כאלה, איך הוא יודע אותם? אם זה היה איילה, אז הוא יודע שזה ישעיהו, כי הוא יודע שישעיהו זה איילה. זאת אומרת, אתה לא צריך לזהות את הכתב. זה בדיוק שלב הביניים. זה בדיוק שלב הביניים. כשיש לי גם את הציור וגם את הכתב, זאת אומרת שחלק יזהו לפי הציור וחלק כבר יודעים לקרוא. כשכבר אין לי ציור... זה כאילו התלהבות, אני כבר... לא אני, כולנו. זה ידיעת כוח טוב בציבור. אם זה רק ארבעה אנשים, אז זה לא שווה כלום. אף אחד לא יכתוב. אם רק אני ואתה יודעים לקרוא... כאילו בערד, בערד אומרים ש... שנייה, הדוגמה הזאת, אני אביא אותה עכשיו, כי קרה משהו. מצטער. הדוגמה הזאת, אני אביא אותה, בתל ערד מצאו תכתובת מאוד גדולה, התגלה כבר בתחילת שנות ה-60, גילו שם כתובות שבעצם בדקו את כתב היד. לפחות 12 אנשים שונים כתבו אותם. במצודה שגודלה, רק שתבינו, כמו השטח בתוכו אנחנו נמצאים כרגע. 12 אנשים שונים כותבים, מה שאומר שלפחות 12 מהלוחמים והמפקדים באותה מצודה יודעי קרוא וכתוב, זה באמצע שום מקום. זה לא בעיר הגדולה, זה מעיד על ידיעת קרוא וכתוב בציבור הרחב. חותמת סוגרת מכתב, אוקיי? מכתב לא מיועד למי שיודע לקרוא אליהם כאלה? בטח שכן. מי שיודע לקרוא צריך לקבל מכתב? כן, כי אני רוצה לקרוא את מה שכתוב שם. אז אתה יודע לקרוא. מי שלא יודע לקרוא, אין לך מה לשלוח לו מכתב. זה בדיוק מה שאני אומר. שברגע... שנייה, שנייה. בעצם החותם הוא החלום? לא, לא, לא. ברגע שיותר ויותר ויותר שמות שונים מופיעים על תביעות, על חותמות ותביעות, וברגע שיש לי רק שמות, זה בעצם מעיד על כך שיותר ויותר אנשים יכולים לקרוא את זה, גם אם אתה סתם מישהו אקראי ברחוב. אני אשאיר את זה שם. ספר אובי כזה של אהרון דמסקי, ממליץ לקרוא. ידיעת קרוא וכתוב בעת עתיקה. למה הגעתי אתכם, הבאתכם לכאן? אתם שוב על סלע האם. אלה שנשענים על הקיר הזה הם על חלק ממבנה האבן הגדול. אלה שנשענים על הקיר הזה הם על חלק ממבנה האבן הגדול. שימו לב איזה מפלצת של בנייה. ולבנייה הזאת יש אף ארוך. מהו האף הארוך? בשנה השלישית של החפירה, בהסתכלות זריזה אל השמש כאן, יש קיר, זה הקיר שלנו, קיר שפשוט מתלבש עליו, בודקים אותו ומגלים שהוא מאוד רעוע, סכנה הנדסית, מה עושים? מפרקים אותו, את רוב האבנים שלו שפכו כאן למאחורי איפה שהאדון כאן עומד. פרקו 2 מטרים של בניין, ומתחת לשני המטרים האלה מוצאים עצמות מאוד מסודרות של 2 כלבים. קבורה של כלבים. אין לי מושג מה שמם. כן, אבל זה ביסוד של... אחד קראו לו שפן, אחד קראו לו חמור. לא, זה רקסי וללו, נכון? זה אחד יסוד של הבא... רגע, רגע, רגע. שנייה. פחמן 14. אפשר, אבל לא צריך. למה לא צריך? כי בנקודה הזאת יש המון חומר חרסים וחותמות ועוד,
וברור לגמרי ממתי זה? זה מהתקופה הפרסית. מה זה התקופה הפרסית? חרבה ירושלים עדי הבבלים, העם יוצא לגלות? בימי שיבת ציון, התקופה הפרסית מאפשרים לשוב לירושלים. לפני בערך 2500 שנה הגלתי למען הנוחות שלי, חוזרים לירושלים, ומה מוצאים? הריסות וחורבות. ואחד מהמנהיגים הגדולים של התקופה הזאת, אדם ושמו נחמיה, מגיע לירושלים בחלת, הכל אקטואליה. כולם יודעים שאתמול חוקק חוק החלת המחודש? שלא תקף על רובנו? בכל מקרה, חזרה לענייננו. הוא יוצא לחופשה מפרס ל-12 שנים לירושלים, הופך להיות המושל, נמצא כאן יומיים, קצת נרגע מהנסיעה, ומיד אומר, אם אעשה משהו בירושלים אני אבנה חומה. על נחמיה אומרים, ככה לא בונים חומה. איך בונים חומה? מביאים אדריכלים מהנדסים, מתכננים, חוצבים יסודות, מביאים את הבנאים הכי טובים, את האבנים הכי טובות. מה הוא עושה? מהיום למחר מתחילים לעבוד. מהיום למחר מתחילים לעבוד. אוסף כפרים, חקלאים מכל הכפרים. בואו, תבנו קצת איתי. כל אחד בונה איזה חתיכה. סגנון של א' שונה מב' ושונה מג'. הכל נבנה בלחץ היסטרי של זמן בתוך חודשיים. קיצר. יפה זה לא הולך להיות. מסודר זה לא הולך להיות. אז מה המטרה של החומה? תגידו לי אתם המטרה של חומה. לקבוע עובדות בשטח. שלטון. שלטון, לקבוע עובדות בשטח. מה המטרה? הגנה. הגנה! זו חומה, נכון? לא נכון. כמה שערים יש בעיר ממוצעת בתקופת המקרא? כמה שפחות. כמה שפחות. אחד, שתיים, למה? שער זה בעצם פתח בקיר שאומר לאויב, בוא כנס פנימה חופשי. נכון, אני אשים שם שומר, אבל לא בטוח שהוא יעצור אותך. 8 שערים בחומת נחמיה. בעצם צועק, הגנה זה לא הסיפור. מה אני רוצה? לקבוע עובדות בשטח. אני רוצה לתחם את העיר שכולם ידעו בדיוק איפה אני נמצא. ואז מה אני מרוויח מזה? אני מרוויח שאנשים יודעים, עכשיו אני ירושלמי. קיימים את הירושלמים שגרים כבר ברמת גן 30 שנה? אבל הם ירושלמים? זה בדיוק מה שהוא עושה. שלב הבא הוא ימלא את העיר בתושבים. אילת מציעה שאותו מגדלון קטן שפורק, שהיה רעוע ומסכן, כי ככה לא בונים חומה, הוא חלק מחומת נחמיה על בסיס הממצאים שיושבים בדיוק בדיוק מתחתיו. אבל בעצם נאמר את האמת ארכיאולוגית, הממצאים אומרים, בנו אחרינו. כמה זמן אחרינו זה קשה לדעת, ולצערנו יש לנו שם איזשהו פער בידע. אבל בעצם, אם צודקים אנחנו, אתם כרגע נשענים על מה שאולי הוא ארמון המלך דוד, או סליחה, יסודות ארמון המלך דוד, ועל אותם יסודות, דורות, 400-500 שנים אחר כך, מסתמכים שוב כדי לבנות את השכבה הבאה של העיר ירושלים. אז זה מבט מהיר מאוד, יש כמובן עוד המון ממצאים קטנים וגדולים בשטח, מבט על מה שרואים מהחפירה המאוד חשובה הזאת כאן בראש הגבעה, שבעצם גילתה לנו שלפעמים באים לחפש משהו ומוצאים משהו אחר. אחד ממוריי בארכיאולוגיה אמר לי, כל חפירה שלי התחילה עם סימן שאלה שלא נפתר. אבל פתחתי המון המון סימני שאלה נוספים תוך כדי תנועה, ובטעות עניתי על שאלה שלך לא חשבתי עליה מראש. אפשר להוסיף סימן שאלה? כן. מה אתם חושבים על העניין של קבורת כלבים מסודרת? אני אגיד רק דבר אחד, בתקופה הפרסית, אני אענה, בתקופה הפרסית יש תופעה רחבת היקף של קבורת כלבים. אנחנו ירושלמים יצאנו זה ברוגע, באשקלון יש בערך 1,600 כאלה. אוקיי? בגזר יש איזה 20, זה כנראה משהו שאף אחד לא מבין אותו, אבל מאפיין את התרבות של התקופה, לאו דווקא את התרבות היהודית של התקופה, כי באשקלון באותה תקופה לא גרים יהודים. אבל יש כאן איזושהי תופעה חברתית תרבותית שעוזרת לנו לתאריך. אנחנו יוצאים מכאן, אנחנו יוצאים מכאן כמו שנכנסנו, בבקשה בזהירות רבה תוך כדי תנועה. אנחנו כארכיאולוג, אוקיי. אני לא ארכיאולוג, אבל כן. אז פה אנחנו לא יכולים לדבר הרבה על הקיר, ואפילו לא עד התקופה, עד הסוף. עד הסוף לא. על הבנת היסודות והמתחם? כן. אבל התקופה חד משמעית. אתה אמרת שאין בארץ עוד מבנים בכזה הקיר. נכון. בסביבה הקרובה. אנחנו לא מכירים משהו דומה. אני מצרים בטוח לא יוון רחוק מדי. עדיין לא היה קשרים עם יוון בצורה מסודרת בתקופה הזאת. אין לי תשובה. אין לי תשובה. אין לי תשובה. יש איזה משהו על האיור הזה שלנו? מה זה? הכותרת? היא כנראה התחילה מעץ תמר. את רואה את הסנסינים של התמר?
אבל גם כל הצורות המעגליות הן צורות מאוד נעימות. לכן ההתקשבותים העתיקים הם... כנראה שזה אסתטי. כנראה שזה אסתטי. אני רק צריך להרים הכל. שנייה, כן. רגע, במנחמיה הייתה פה? גם פה? כן. לא, זה מאוד מוסכם, גם ארכיאולוגית זה די חזק. מהארמון עצמו? לא. קינו את הכל. תחשוב שבתקופה הביזנטית הגיעו עד סלעיהם. לא, אבל זה... גם בימי בית שני הגיעו כאן שוב ושוב על סלעיהם, כך שבאמת נשאר מעט מאוד. סליחה. אני אדלג למעבר הבא. זהירות רבה כשאתם קופצים. אנחנו עולים למעלה. סליחה על ההליכה שהולכת להיות לנו, שלא נדבר על השמש. רגע, כל אלה הנכדים? לא. אלה הנכדים של האחות. אוקיי. כן. בואו מכאן. ראית איזה מיקרופון יכול להיתקע? איך אפשר בעלייה? קשה. לא יודע. בואו, אנחנו נחצה. כן. העיר העתיקה, למרות שלפני זה היינו בעיר העתיקה באמת. ולכאן מגיע סבא, פרופסור בנימין מזר לחפירה אדירה. לאחר מלחמת ששת הימים, 10 שנות עבודה מאוד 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 ארוכות וגדולות, שעדיין עובדים על הפרסום של כל מה שקרה כאן. זה בערך מאיפה שאתם יושבים, וכל המרחב לכיוון ההוא. אנחנו נתמקד בחלק מאוד מאוד קטן, שהוא כמובן החלק שבו לאילת יש חלק מאוד משמעותי, אבל כבר מצטרפים לסבא, נכון אביטל? מצטרפים לסבא, לפחות אתמול תיארת איך מגיל מאוד מאוד צעיר. ובעצם השטח הזה הוא שטח עצום, עם כמות אדירה של ממצאים. רוב רובם של המבקרים שמגיעים לפתח שאנחנו ניכנס דרכו, מגיעים בשביל לראות את שכבת ימי בית המקדש השני. אבל אותנו זה לא הולך לעניין. למה? כי בשולי הגן האדיר הזה, יש את האוצר הכי גדול כאן לדעתי, שלצערי רוב המדריכים אפילו לא יודעים על קיומו, ולכן לשם אנחנו מתכווננים ללכת. אבל בשביל זה, רגע אחד, מאחוריכם רחוב. הרחוב הזה הוא הקרדו המזרחי, רחוב השוק, ציר צפון דרום המזרחי, מהתקופה הביזנטית. מה זה התקופה הביזנטית? קונקלי משוחזרת בציור לפניכם. יופי של שחזור, שוק, בדים, סחורות, עגבניות לא היה להם, אבוקדו לא היה להם, מנגו לא היה להם, איזה חיים נוראים, נכון? אבל היו להם הרבה מאוד דברים אחרים, כי זה מה שיש בארץ ישראל של העת העתיקה, לפני הגעת האמריקות לארצנו, ובעצם השוק המרכזי של ירושלים כמעט תמיד יושב במקומות הנוחים. מה זה המקום הנוח? בתוך הוודיות. מה היתרון של הוודיות? הם יחסית מישוריים יותר, יחסית להרים. וגם מזג האוויר טיפה יותר טוב, היתרון הנוסף הוא שהכל נערם בתוכם. יש גם עוד, אני גם לזה מצה. רגע, נכון, הכל נערם בתוכם, כלומר מה שמתמוטט ממלא אותם, ולכן הם משתמרים טוב. לעומת זאת, על הגבעות עצמם, הכל מתגלגל. לכן, ברגע שאנחנו זזים, אנחנו נגיעים אל שיפולים של גבעה, ולכן מה שיחשף לשטח זה רק השכבה הכי מסיבית וגדולה, כל השאר נעלם לנו בשטח. לכן רק בשולי השוליים, בעצם שורד העתיק באמת, שהוא מה שהכי מעניין אותנו בנקודה הזאת. אז אנחנו נכנסים. אני מתנצל מהרגע הזה, לא הולך איתנו הרבה צל. אני ממש מבקש סליחה. אנחנו נהיה קצת דינמיים. כובעים ומים בבקשה. אבל למה אמרת ביזנטי שהוא דרומי? כאן הוא רק ביזנטי. זה הטרופון? כמעט הטרופון. הרומי מוכר לנו רק 150 מטר צפונה ולא יותר מכך. כאן הוא ביזנטי. האם כאן רומי קודם זו שאלה טובה? זה שם חיים? אני גרוע בפרומוים. אני רק מדרג בלי להגיד. טוב, תודה, קבל
יש לפני בית ראשון, אבל אני לא עלה לדבר על בית ראשון, מה שאני אומר אותם. אני נתקל עוד רגע, אני רק דבר אחד. רגע. הכל ירושלים. מתרגלים להכל. זה למעלה, אז גדע עלו בזה יחסית לרב, כי מבין ש... על הר הבית, כן, לצערי הוא יצא מוקדם. אני לא יודע מה היה הלחץ להדפיס אותו, עריכתית הוא על הפנים. כן? כן. יש שם משפטים שבע פעמים, יש פשוט לא ערכו. באמת? הוא בטעות העתיקו את הפרק הבא. זו עריכה גרועה, כי זה פשוט... לא רוצה לקנות. המידע מצוין, אבל העבודת עריכה פשוט מביכה. לא, אני אגיד את זה ככה. כשגופים רציניים מדפיסים ספרים, הם אמורים... הוא שיתף פעולה עם חברה של... תשעים... לא מסכים דברים שהוא שם, אבל... בסך הכל מידע... איפה תוצאים את האנשים פה? יש לי נטייה לך פערים. אני רגיל לתאר לי עם שלושה אנשים. אתה בחיפה, הכל שם עליות. אתה רגיל. לא חיפה, ירושלמי, לא? אני לא ירושלמי. מעולם לא הייתי ירושלמי. כל יום מגיע? לא. עד גיל 18, גרתי בחיפה. בסדר, אתה ירושלמי. לא, אני לא ירושלמי. תיארתי פרופסור בנימין מזר, זכרו לברכה, ניהל כאן את החפירה על פני כ-10 שנים, ובהמון מקומות עוד נשאר הרבה מאוד מה לעשות. לדוגמה, ב-2012-13, חוזרים לאחת הנקודות שנחפרה כבר בחלקה, ובתוך סנטימטרים בודדים מפני השטח, אוצר. איפה זה קורה? מבט לכאן, אפשר לראות כאן קיר עומד גדול, ממנו בולטות מין אומנות רבועות, מין שלוש בליטות כאלה גדולות, שלמרגלותיהם אסבייה יבשה מכוערת. אז תדמיינו בדיוק איפה שהאסבייה, אפר. ממש כאן באמצע.
בדיוק איפה שכל ההסביעה הזאת, אפר, מתחילים להזיז את האפר בעדינות עם כלי החפירה, ובתוך באמת סנטימטרים בודדים, מטבע זהב. ועוד מטבע זהב. ועוד מטבע זהב. 36 מטבעות זהב. 36. 36. מטבע זה או זכר או נקבה, תחליטו לבד, האקדמיה חופשית בעניין, כמו הגרביים לאחרונה. כן, כן? חזרנו לענייננו, 36 מטבעות זהב מהתקופה הביזנטית, מה אמרתי עכשיו? החל מהמאה הרביעית ועד המאה השביעית לספירה. כשהמטבעות הכי חדשים ממש באזור 602. תחילת המאה השביעית. כמה זה בביטקוין? כמה זה בביטקוין? הרבה. אבל זה לא נגמר שם, כי בצמוד לאוצר המטבעות היפהפה הזה, מתגלה לו מדליון זהב. הכי נוח להחזיק את התמונה, סליחה שזה מנוילן, אז רואים קצת פחות טוב, כדי לקבל תמונה של הגודל של המדליון הזה. עוד רגע יעבור ביניכם, אל תדאגו. אחד לאחד, נא להעביר. נא להעביר. מדליון זהב יפה, פחות או בגודל כזה, שהיום במוזיאון ישראל, שעליו מנורת שבעה קנים, שמה שמחזיק אותה זה תלת רגל, כלומר, מתקן עם שלוש רגליים, משולש פחות או יותר. ויותר מעניין, סביב הקצה של כל קנה יש הילה, כלומר הנרות דולקים. מימין ומשמאל למנורה חפצים, החפץ השמאלי הוא שופר או אולי מחתה לעבודת הקורבנות. החפץ הימני הוא מין גליל מוארך שהוצע שאולי זהו ספר תורה, או אולי ארבעה מינים אגודים יחד. בכל מקרה, סמלים יהודיים מאוד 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 נפוצים. רגע, זה לא נגמר. כי למדליון הזה יש גם שרשרת זהב יפהפייה עם עיטורים לכל אורכה. מה שבעצם אומר שזה לא נענד סביב צוואר של אדם, גם כי זה ענק, וגם כי החלק האחורי מקושט. זה נענד סביב חפץ, מה שעוד מחזק את האופציה שזה קשור לספר תורה באיזושהי דרך. אבל רגע, הרבה יותר מעניין, זה ההקשר ההיסטורי-ארכיאולוגי. כי מה קורה כאן? מדליון זהב, סוף התקופה הביזנטית, עושר יהודי גדול ויפה, אבל בתקופה הביזנטית... אתם מכירים את האגדה שאין יהודים בירושלים בתקופה הביזנטית? זו אגדה, היא לא נכונה. מה זה סוף התקופה הביזנטית? 638 זה סוף התקופה הביזנטית. 638 סגירה? כן. לפני 1400 שנה. יש אגדה שאין קהילה יהודית בירושלים בתקופה הביזנטית? זו אגדה לא נכונה. יש, רק שהיא מאוד קטנה, מאוד מצומצמת ותחת לחץ. כי השלטון הביזנטי הנוצרי לא כל כך מאפשר התפתחות יהודית בירושלים, זה עובד במקומות אחרים. אז נוכחות כזאת, עשירה, גדולה ומפוארת, מה קורה כאן? ההצעה היא פשוטה ויפהפייה. בשנת 614 לספירה, הפרסים הססנים, האיראנים, תוקפים את ביזנטיון הנוצרית, כובשים את ארץ ישראל מידיהם, והיהודים מסייעים לפרסים בהתקפה הזאת. ובשנים הבאות, הבודדות, היהודים מקבלים כנראה כוח מאוד חזק בירושלים, אחרי כמה שנים זה נגמר, אבל כנראה שאפשר לתפוס את הנקודה. על רמת השנים הבודדות, מתי זה הונח כאן, ואפשר אפילו לומר מתי הם עזבו. וכנראה שבתוך שנים בודדות, מי שהתיישבו בחדרים האלה, בחנויות האלה, כנראה עוזבים, ולאחר זמן קצר, ירושלים הביזנטית נכבשת על ידי הכוחות המוסלמיים, ובונים על הכל כאן, סליחה, את הקירות הענקיים שמלווים אתכם כאן בצד, פשוט בונים כאן על הכל, קוברים הכל במבנים מוסלמיים עצומי ממדים, שממש מכסים הכל, ואם רק היו ממשיכים עוד כמה סנטימטרים כמה שנים קודם, זה כבר היה מתגלה לפני כן. השאלה שלי זאת, התור הזהב הזה שאתה מדבר עליו. לא, זה תורון. תורון הזהב הזה. כן. בטח קשור לאיזשהו מלך פרסי או... אז המלך הוא חוסרו השני, מלך פרסי מאוד מפורסם, מטבעות שלו מאוד מאוד מוכרים. הוא תקף את הביזנטים בהצלחה רבה ויפה, עד הרגע שבו הוא הפסיד, והם הפכו את הקערה על פיה וכבשו מחדש את השטח. 14 שנה, כולל הכל. זה הפעם השלישית שהפרסים כבשו את הארץ. הפעם השנייה שהם כבשו את הארץ. שנייה. הפעם השלישית שהם שלטו בארץ. אוקיי. כי בפעם הראשונה הם לא כבשו אותה, הם רק שלטו. ואז הצלבנים כבשו שוב? יש עוד המון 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 מלחמות על פני 500 השנים הבאות.
התקופה המוסלמית היא תקופה שארץ ישראל השתנתה בה המון, כי היו בה... הססנים למוסלמים, מה עוד היה? הביזנטים באמצע עוד פעם? בתוך השלטון המוסלמי יש כמה וכמה תהפוכות, כולל מלחמות בארץ. תקופה מסובכת. תיגנתי אתכם כאן מספיק. אז מכאן אני רוצה לזוז, אבל לפני שאני זז, אני רוצה שתסתכלו מתחתנו, למטה. יש מדרגות מפני הסלע, מדרגות עץ שעולות על קיר. רואים את הקיר הזה? מהם מדרגות עץ שעולות לקיר הבא. אז הקיר הבא, העליון שבתוכו צומחים כל העצים, זוהי חומת ירושלים הביזנטית מלפני 1600 שנה. של החומה של המלכה או הקיסרית אהודוכיה או אבדוקיה, תלוי איך תקראו את שמה. היא בנתה חומות בירושלים, זה אחד המקומות היפים שרואים את החומה שלה. עכשיו אני חוזר לקיר שמתחת. מדרגות העץ עולות לקיר, תסתכלו עכשיו עליו. היפה או חומה שמאחוריה? או יפה, מה שאתה רואה זה את שני הפנים של הקיר. שימו לב, באמצע זה היה ממולא, היום זה מלא בעצים. עכשיו תראו שהקיר התחתון יותר בנוי אבנים מאוד גדולות, אבל עם מעט חומר מליטה. הבנייה היא של אבנים גדולות, בנייה מאוד מעניינת, והיא חומת ירושלים של המאה העשירית לפני הספירה. צללנו חזרה אל ימי הבית הראשון. מה שאלת אמרה? סליחה? סליחה? אתה לא יודע כמה דברים... בואו בבקשה, בואו! זו החומה הביזנטית שלו. ביזנטי, בית ראשון. יושבת על שום בית קדום יותר? היא יושבת בצמוד לחומת בית ראשון, ממש בצמוד, ממש בצמוד, כן, לא על. תתקדמו, תתקדמו עוד, תתקדמו עוד, יש עוד הרבה מקום. תתקדמו בבקשה. אנחנו חוזרים ככה או ככה? אנחנו יוצאים משם, לכיוון ההוא. אז יש תקווה. אמרתי, החזרה, היציאה יותר פשוטה מהכניסה. תתעברו, תתעברו, תתמלאו כאן את השטח, מכאן רואים הרבה פחות טוב. תתעברו. תתקדמו, תתעברו. בואי, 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 בואי. אחרי שאמרתי לידור שניב לוי אישר את הכניסה, זה עבר בקלות שמה? לא הייתה שום בעיה. רק אמרתי מילת הכסף. שחזור, שחזור. רק אמרתי מילת הכסף. ראיתי שלא חזר, אמרתי. תתקדמו בבקשה, יש כאן עוד הרבה מקום, פשוט מכאן לא רואים, משם כן. אני ממליץ. אני ממליץ להתקדם. ואני מבקש מכולם לשתות. סיפרו לי שיש עומס חום. לשתות, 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 הרבה, הרבה, הרבה. 40% אבל. תתקדמו, באמת תתקדמו. חברים, מי שעומד לידי לא הולך לראות מה שאני אצביע עליו. אני לא ממליץ לעמוד כאן. משם רואים הרבה יותר טוב. שישית. לא, לא, זה היה עשירית. אמרתי עשירית והתכוונתי לזה. מעיין, בואי, ארחיב. זה אם את תוכל להרחיב. אין בעיה, אני אשתדל. אז אני חוזר, מה שהצבע עליו, אנחנו כרגע עומדים על אותו עיר שהצביע עליו מלמעלה. בעצם המשכו כאן עם ההסביעה שקצת כבר צומחת עליו. חומת ירושלים של המאה העשירית לפני הספירה, תחילת ימי הבית הראשון. הקיר עם עצים, או בעצם העצים גדלים בתוך המילוי, זה החומה הביזנטית. אז אם אני רץ עם החומה הביזנטית באותו קו, הנה מגדל. תסתכלו על החלק העליון של המגדל, הארבעה הנדבכים העליוניים של האבנים. חלקות ויפות, מאוד ביזנטיות. אבל עכשיו, מי שעומד כאן רואה פחות טוב, מי שעומד שם רואה מצוין, החלק התחתון של הקיר, איזה בנייה יפהפייה. איפה
רגע. אני ממליץ לעבור אותי, לכן אני ממליץ לעבור אותי ולראות את זה הרבה יותר בקלות. אופס. יש כאן בנייה, אבנים מעט עגלגלות, אבל מאוד גדולות. שאם תסתכלו טוב, תראו שהן בנויות בצורה הבאה, אני כרגע עושה מולכם ואז אני אעשה מולם. קיר, אבן שאתם רואים את הפנים שלה, ואבן שאתם רואים את הראש שלה. אבן שאתם רואים את הפנים שלה, אבן שאתם רואים את הראש שלה. מה שנקרא ראש פטין. למה עושים את זה? ראש פטין. הקיר בעצם בנוי משלושה קירות צמודים. איך אני מאחד את כל השלושה האלה לאחד? אני שם אבן שבעצם תופסת את הכל ומעגנת את כל החלקים יחד. בנייה מאוד מאוד... זה ראש, זה הראש. זה הראש. הפטין זה הפנים, הראש את רואה רק את הראש. בעצם הצורה הזאת צורה מאוד מקובלת מימי הבית הראשון. לפניכם מגדל הבולט מתוך חומת העיר של ימי בית המקדש הראשון. במקרה הזה, בניגוד לחומה שכבר כמעט בת 3,000, זה צעיר באיזה 300 שנה. ילד קטן. אתה אומר, זה שני מות... לא, רק החלק התחתון. רק החלק התחתון. זה בית שני? והחלק העליון הוא ביזנטי. אבל היו כאן לפנינו... מה? הגיל הוא בערך 2,700. בערך 2,700. למה במקום אחד הביזנטים בונים על החומה הקיימת, ובמקום אחד הם מקבילים? כי בעצם מה שהביזנטים עשו כשהם בנו, זה במקומות בהם החומה הקודמת הייתה חשופה לעין, ניצלו אותה. איפה שהיא כנראה לא הייתה חשופה, הם לא ידעו איפה היא. הם גם יכול להיות שמניחו שהיא כבר לא קיימת, במקרה הזה הם טעו. הם בעצם בונים במקביל אליה, איפה שהיה להם נוח וישר. עכשיו, זה מתקופה של רחבעם בר? לא, זה מחזקיהו ועד החורבן. אוקיי, עוד שאלה. כן. אלה מקוואות או משהו אחר? האם זה מקווה? להערכתי זה לא מקווה אלא ראש של בור מים. אבל יש כאן כמה. יש כאן כמה, יש בתוך המערה כאן דברים מאוד מעניינים. היית שם בפנים לבטוח. בתוך המערה שמולנו, ממש לרגע קטן, גילו מערכת מסתור של סוף ימי הבית השני עם מטבעות ממרד החורבן. אנשים הסתתרו שם, יש שם מחילות, קירות, באמת מבוך קטן שם בפנים. אבל זה באמת בימי הבית השני. סליחה שאני חוזר. לא, באמת, אני חוזר לענייננו? אבל הבורות האלה הם... הם בית שני, הם מבית שני. אני חוזר לכאן, חומה, מגדל בולט, אבל היה כאן עוד משהו שאנחנו לא רואים אותו, שנמצא מתחת לכביש. מצוין. צ'ארלס וורן ב-1867 חפר כאן במחילות ומעברים, ועוקב אחרי המגדל הזה, ועוקב אחרי מגדל נוסף גדול פי 3-20 מטרים אורכו, שנמצא מתחת לסופרסל אונליין, והלאה. בעצם מגדל גדול מאוד שבולט החוצה הרחק מקו החומה, מה שגורם לשאלה על מה כל זה מגן. חברים, מתקדמים. אורים, זה הקו של שטח ג'י? לא. לא. שטח ג'י נמצא לכיוון ההוא. לא, אבל כאילו בבחינת הקו, אני בא לקווים של, תגיד, קו מתאב. אתה מחל איזה גבול. איפה זה שטח ג'י? שטח ג'י... יותר למטה בשיפולים, אבל יותר פנימה בעיר. אין לי מושג מה זה. אינני... זה פתרות, אני פשוט... אנחנו לא יודעים מה זה מי לא באמת. מה אתה נשאר? רק אחד מהם. שניים. כן, יש צל ממש בקצה. ממש בקצה בין השחזורים האלה, אפשר להיכנס. מה זה? מה יש בתוכם? מה יש בתוכם? נר. היום כלום. זהב, זהב, זה מה שמסתירים בתוכם? אז רגע, אני פותח, שנייה. כמו הקדים שלה. אהו! כן. אפשר לפתוח את זה? לא, אי אפשר, זה בכוונה סגור, אבל זה לא המקורי. זה משוחזר. נשאר למעלה, אני ממליץ גם לפחות חלק לטלפון.
לא הסברתי. אתם מאלצים אותי אבל להסביר, אז אני אעשה את זה. כן, כן, עוד דקות. לא, אני... זה שם שאני לא אוהב אותו. טוב, שנתמקמו והצטרפו לזוז, אז נשאלתי, מה זה האופל? האופל זה מקום המוכר במקרא בכמה מקומות, בין השאר... בין השאר בתיאור של נחמיה של הבנייה של החומות, הוא מדבר על הנתינים הגרים באופל. מה זה אופל? אף אחד לא יודע. אבל אז קם לו אחד, צ'ארלס וורן, שהיה כאן ב-1867, והוא חשב שהוא יודע. הוא חשב שאופל זה מלשון להאפיל, כלומר לעלות מהעיר אל עבר המקדש. ואז הוא קרא לאזור הזה אופל היל, ומאז אף אחד לא שאל האם זה נכון. עד אתמול בלילה. תודה לאמי שאמר לא יודע אם זה נכון. אני ממש שמח שהוא עשה את זה. לפי דעתי זה דנג'ן. אז אין לי מושג מה זה אופל, אבל ככה אזור מכונה, אז יאללה, בסדר. לאן נכנסנו? נכנסנו אל מבנה מאוד מאוד מעניין. קיר אחד שלו, אתם מתעתם על הקיר. שימו לב לגובה ששרד מהקיר הזה, איזה גובה אדיר. אומר לכם, חבר'ה, הייתה כאן קומה שנייה לפחות. באמצע מבנה יש איזשהו קיר הפרדה פנימי, שגורם למין שני מסדרונות כאלה. ובעצם, 12 קנקנים של עירת גדולים הנקראים פיתסים, אלה הם כמובן משוחזרים, התגלו מרוסקים. מה מעניין בקנקנים האלה? שכולם נגישים. למה? נגישים. מה עושים, אנשים מסודרים, מה עושים במחסן שלהם? מתחילים להערים מהקיר הרחוק, מהפתח אל עבר הדלת, נכון? כך שמה שנמצא כבר בחוץ הקיר לא נגיש. נכון? כאן כולם נגישים, מהקיר החיצה הפנימי ביותר ועד הכניסה. מה שאומר שכנראה התכולה של כל קנקן שונה. על הקנקן הזה יש כתובת. לשער. לשר? לשר? לשר לשר האו, יש שם א' וו', לשר האו, זה שבור, אין לנו את כל הכתובת, לשר האו, אופים, אם זה שר האופים, סכנה, לא כדאי להיות שר האופים. שר האוצר, איזה עוד אפשרויות יש? שר האופל, נכון? שר האורוות. אתם יודעים מה מעניין? ותודה לרעות שאמרה את זה אתמול, אני אומר את זה ככה בזמן, שמחתי לשמוע מישהו מוסמך שאומר את זה. הוו לא אמורה להיות בכתובת. כי אם קריאה, הוו לא אמורה להיות בכתובת. בימי בית ראשון, שנייה, בימי בית ראשון כמעט ולא כותבים אותיות שמשמשות כתנועה. זה אמור להיות בלי הוו. אז או שהוו הזאת היא יצורית ואז אין לי מושג מה זה, או שזה התחלה של אות אחרת. או שזה, יושי, אנחנו לא קוראים לגמרי, נכון? בכל מקרה בואו נקרא לזה שר האופים. למה? כי על הקנקן שלידך, מה מצויר? ממש לידך? סרמש. עץ דקל. עץ דקל! תמר. תמר! איפה הוו? אז כאן יש... איפה הוו? לסר... זה א', זה הוו, זה הוו. זה א', זה א', זה א'. הפס הזה זה א'. זה לא ככה? לא, לא. יש שניים. יש שניים. מצוין, אני חוזר לענייננו, אז מה קורה כאן? כתב עברי, כמובן, בית ראשון. אז מה קורה כאן? אז אני מניח שזה קמח, וזה שמן, וזה יין, וזה דבש תמרים. מה יש כאן? בעולם המודרני אנחנו רגילים לזה שיש מס. איך המס הזה עובד? מס הכנסה והמדינה לוקחים איתנו ממון. אני בכוונה לא אומר כסף, כי כסף שם של מתכת. ממון, נכון? נכון. זה תמיד יפול, תעזבו. אבל בעולם העתיק מה לוקחים? או מס עובד, שזה ימי עבודה, או... מס מתוך התבועה שלי. כלומר, אני כרגע נמצא במרכז המיסוי המקומי. ואז לוקחים כל מיני מצרכים שונים. היה בלו, היה... היה כל מיני. לא, אתה בימי בית שני, אני בימי בית ראשון. בית ראשון, מנדה ובלו בזה? מנדה בלו זה בספר עזרה, זה בית שני. לא ענייננו. אז מה אני עושה עכשיו? נראה לי המציאו פה את משהו שקשור במנהל ובמיסוי. אבל אני חייב להגיד את האמת, מה אני הכי מתבאס? שהקומה השנייה לא שרדה. כי מה היה בקומה השנייה? הארכיון! מר גדליהו מכפר לא יודע מה הביא, שני קור חיטה, וואי, הלוואי. אבל פעם אחת הגיע פקיד חדש למשרד, ניקה את השולחן, זרק הכל דרך החלון.
שם למטה, למרגלות החומה, מצאו בור פסולת. ובור הפסולת עשרות תביעות חותם וחותמות. הכל נזרק החוצה. ושם את תביעת החותם החשובה ביותר שאי פעם נתגלתה בעולם כולו. אני לא מגזים. אני לא מגזים? תביעת החותם שזה ציור מוגדל שלה, עוד רגע תעבירו. תביעת החותם שלא פחות ולא יותר חזקיהו, מלך יהודה. או! נראה כמו דבורה. על התביעה הזאת, וזה מצטרף למה שדיברתי עליו קודם, יש גם ציור וגם כתב, אנחנו בשלב הביניים. למעלה כתוב לחזקיהו, כלומר שייך לחזקיהו, נקודה, נקודה זה מקש הרווח העתיק, א', שזה תחילת השם של אבא שלו, אחז, זה ממשיך בשורה התחתונה, מלך, נקודה, יהודה בלי וב. בעצם שבור. מצוין, מה קורה עכשיו? באמצע יש ציור, אנח, סמל החיים המצרי, זה נראה כמו צלב שיש לו לולאבה למעלה, ושמש מחונפת, נא להעביר. או צירה. לא, לא, זה שמש מחונפת. זאת אומרת, ההשפעה המצרית הייתה... תודה רבה, את אומרת, נכון? יש לי כאן השפעה מצרית עמוקה, חזקה ומוגזמת. מה קורה כאן? למצרים יש שלושה אלי שמש, שמש הבוקר, שמש הצהריים ושמש הערב. אנחנו במצרים היינו כמו אנחנו בתחרית היום. מצוין, בעולם של ימי חזקיהו לפני 2700 וקצת שנים, האשורים תוקפים אותו מצפון, מה הוא עושה? שולח מכתב למצרים, בואו תעזרו לי. ובעצם למה הוא משתמש בסמלים מצרים? הסבר אחד, זה כבר לא כל כך מצרי, כלומר הוא כבר הרבה יותר אוניברסלי. הסבר שני יפהפה, השמש המחונפת היא סמלו של האל העליון בעולם העתיק. אז בשביל המצרים יש 17 אלים וזה אחד, ובשביל היהודים יש אל אחד. גיירתי את הסמל. אבל מה עושה שם סמל החיים המצרי? פתחתי במלאכים ב' פרק אף. במקרה הזה להתחנף למצרים. אני במלאכים ב' כף, זה ייקח ממש רגע, סליחה, ממש רגע? אתה צודק. בימים ההם חלה חזקיהו למות, ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא, ויאמר אליו, צב לביתך כי מת אתה. אדוני המלך, תספור ימים, נגמר הסיפור. ישעיהו מסתובב, מתחיל לצאת החוצה. חזקיהו מסתובב אל הקיר. ויסב את פניו אל הקיר והתפלל. ואי ישעיהו לא יצא החצר החיצונה, הוא לא הספיק לצאת יותר משני פתחים החוצה מהארמון. ודבר השם היה אליו, שוב ואמרת אל חזקיהו. כה אמר השם אלוהי דוד אביך, שמעתי את תפילתך, ראיתי דמעתך, הנני רופא לך. התקבלה תפילתך. אני מדלג. ויאמר חזקיהו לישעיהו, מה עוד כי הרפא השם לי? איך? מה יציל אותי? זה לך האות מאת השם, כי יעשה השם את הדבר הזה, הצל, נקל לצל לנטות 10 מעלות. מכירים שמש בגבעון דום? בקטנה. אז השמש זז הזריז, הצל זז, סמל להתערבות אלוהית. מציעים, וראות אמרה את זה כל כך יפה, הוא קיבל חיים בעזרת סמל השמש. פשוט יפהפה. אז זה תביעת החותם החשובה ביותר שמתגלה בעולם כולו, מדוע? איך זה קשור לסוכלו? מי עושה את החיבוב הזה? לא קשור, זה לא קשור. כן. גם יהושע, שהעמיד את החמה, איך הוא נקבע? זה כאילו אירועים שקשורים בשמש. כן. הוא שואל מי פירש את זה כך. אילת הציעה את זה, ראות אמרה את זה מפורש. במאמר זה כתוב ביחד. אז מה קורה עכשיו? למה זה הכי חשוב? זה הפעם היחידה אי פעם שמצאו תביעת חותם של מלך מירושלים בחפירה ארכיאולוגית בירושלים. יותר טוב מזה לא יכול להיות. אז אל תדאגו, זה הופך יותר טוב. בצמוד, לא הרבה אחר כך, מוצאים תביעת חותם שבורה נוספת, זו התביעה. שבורה, בחלק העליון רואים רגליים וזנב של חיה, וכאן כתוב שם והמשך. כדי לעשות לכם חיים יותר קלים, נעשה את זה ככה. אוקיי, רואים כאן את הגודל האמיתי שצריך להיות. מה שכתוב זה לישעיה, ויש עוד קצת מקום, ולמטה 3 אותיות, נון, בית ויוד.
אין דבר יותר מפתה מאשר לומר ישעיהו הנביא. והרי ישעיהו וחזקיהו היו חברים טובים, כי קצת רבו פה ושם. ממש, ממש. הם ממש ביחד. הם היו חתן וחותן. וזה, אתה יודע כמה זה טוב. כאילו, אני לא רוצה לפרט. בקיצור, אם זה ישעיהו הנביא, אז זה כבר מספר 2, והכי חשוב בעולם. אבל יש לי שתי בעיות עם נביא. הבעיה אחת? לא קראו לו נביא, וגם לא היה לו חותמת. יכול להיות שהייתה לו חותמת, אבל לכתוב נביא על החותמת שלך קצת מוזר, לא מכיר כאלה. אמרתי את זה לקבוצה נוצרית אבנגלית מארצות הברית, אמרו מה, אני אראה לך? אתה יודע כמה אנשים אנחנו מכירים שעל כרטיס הביקור שלהם כתוב פרופט? נביא? אמרתי, בסדר, בארצות הברית יש משוגעים. הבעיה האמיתית שלי היא לשונית. לא אמור להיות יוד. לא אמור להיות יוד, אמור להיות א', זה הרבה יותר חשוב. בקיצור, מציע דוקטור חגי מסגב, שאני אישית למדתי אצלו, שזהו ישעיהו הנובי, מהעיר נוב, בניגוד לישעיהו הנביא. אבל לא נורא. איפה הייתה העיר נוב? איפה הייתה העיר נוב? בקרבת ירושלים, לא יודעים את המיקום המדויק, אבל היא מופיעה בהרבה מאוד פסוקים בקרבת ירושלים. אני גם מעדיף את ישעיהו הנביא. אבל אסור להרוג סיכונן. בואו, תחנה אחרונה. מלאכים. דרך אגב, בימי בית, בימי בית שני כנראה קלו זה מלאכים א', מלאכים ב', מלאכים ג', מלאכים ד'. כנראה. אבל בסדר, לא נורא. יוחי, מה הספר מזעזע? ערימת המצאות ושטויות ש... כן, שאלוהים היה צעיר. אני נצל את זה שעד שכולם באים אני חייב לשתות קצת. פנינו לצל. פנינו לשמש העולה, חבודי. לשמש העולה. תודה רבה רבה. תודה. זהו, זו התחנה האחרונה שלנו. אז כמו שתיארתי, צ'ארלס וורן היה כאן לפנינו, החומה שנשענים עליה כאן היא בעצם החומה הביזנטית, כשהמגדל שצ'ארלס וורן גילה עוד ממשיך החוצה. ביזנטית? אבדוקיה, מאה החמישית לספירה, לפני 1500 פלוס שנים. ובעצם אנחנו עושים כאן דבר נפלא, וזה מתוך הספר של אילת. בעצם מה שיש לנו כאן זה איסוף של כל המידע מחפירות פתוחות שרואים וממה שתיאורים שיש לנו, ואז אנחנו מקבלים את הדבר הנפלא הזה. אופס, נתחיל מבחוץ. זו החומה שעמדנו עליה, בחוץ. זה הפנים היפים של הראש ופטין שראינו, ואז אתם רואים שזה בסגול? כי זה הקליפה החיצונית שצ'ארלס וורן תיאר, כי הוא בעצם רק תיאר לי את החיצון. שימו לב כמה גדול המגדל הזה, ואז פנימה זה נכנס וממשיך איפשהו שם בפנים. מצוין. מה שנחפר כאן משנות ה-80 במהלך עבודת התואר שני של אילת, בעצם נחפר כאן המתחם הזה, מגלים את מתקן המיסוי שכרגע היינו בו, ומגלים את בית השער העירוני, אני אומר את זה ככה, היחיד מימי בית ראשון המוכר לנו. בטוח היו עוד שערים, עוד רגע נגיע לזה. איך נראה בית שער בימי בית ראשון? נכנסים, יש חדר מימין, חדר מקביל משמאל. נכנסים, חדר מימין, חדר מקביל משמאל, לפעמים שניים, לפעמים שלושה, וכן הלאה. מה מצאו כאן? זה נקרא חומת סוגרים? לא, זה לא חומת סוגרים, זה נקרא שער תאים זה נקרא. אז הנה אתר, שער תאים זה השם הנכון, שער שלמה זה שם מאוד לא נכון. קיים לפני שלמה, קיים אחרי שלמה, אוקיי? יש לי את התא הראשון כאן, אל תזוזו. קיר מפריד והתא השני. התא השני הופרע על ידי מקווה טהרה מימי בית שני. אבל יש לי שני תאים. מה אמור להיות לי בצד השני? אין. יש לי רק את היסודות כאן למטה, וזה ממש ממש מבאס. לכן אם תסתכלו טוב טוב בציור, תראו שזה אפרפר כזה בהיר. כי זה לא נתגלה, צריך להיות. אז אמרו לה, רגע. איפה יש כאן שער בכלל? יש כאן מתקן עם כמה חדרים. בחפירה החדשה קרה הדבר הנפלא, וזה הדבר הזה. מה שמשוחזר כאן, הרצפה הזאת, בעצם בציור שלי זה מה שמודגש בצהוב, כאן באמצע, בעצם גילו רצפה של גיר קטוש. מה זה רצפה של גיר קטוש? איפה שאנשים דורכים. כלומר, זה לא קיר, זה מעבר.
ואם זה מעבר, אז יש לי כאן שער. ובעצם הזיהוי של שני החדרים כאן הוא זיהוי טוב, למרות שמה לעשות הם לא שרדו. אז רגע, אז מאיפה ולאיפה השער הזה לוקח אותנו? באיזה תקופה החומה הזאת? הקיר הזה הוא מהתקופה הביזנטית, הוא בעצם מפריע לנו בשטח. פני השטח הם צריכים להיות בגובה שלנו. כלומר, אתם רואים כמה יש כאן מילוי אדיר. אבל רגע, מה קרה כאן? בואו נדמיין לרגע את איפה שהיינו לפני, ככה, סך הכל 40 דקות. היינו בראש עיר דוד, נכון? אז בואו נדמיין את זה רגע. איפה זה? זה לכיוון ההוא שלנו. ואז כאן, בית שער וחומה. מה קורה כאן? ואז מתחילות ההשערות. ההשערה המבריקה ביותר אומרת את הדבר הבא. יש לי את העיר הקיימת, עכשיו שלמה מולך, מה הדבר הכי חשוב ששלמה עושה? בונה את בית המקדש, ובצמוד לבית המקדש הוא בונה את קריית השלטון החדשה שלו. עם מבנים מכאן ועד מוחרתיים, אינני יודע מה זה מילו, אני לא יודע מה זה מילו, כל החכמים יודעים חוץ מאורן ספיר, אני מצטער. אני באמת לא יודע מה זה. אבל יש בית יער הלבנון, שזה כנראה מבנה שנראה כמו יער מרוב עצים. יש את הארמון של בת פרעה, את הארמון שלו, אז בקיצר זה קריה מופרעת. איפה זה? צמוד לעיר? צמוד לבתי התושבים? מה פתאום, נקפוץ איזה 150 מטר צפונה, נעשה שכונת יוקרה, נכון? כלומר, בשלב א' כנראה בין העיר המקורית להרחבה הקהילתית, לקריית השלטון יש פער, ואם יש פער, אדם שיוצא מהעיר ונכנס לקריית השלטון עובר בידוק ביטחוני פעם נוספת, וזה השער הזה. כי הוא בעצם, אם אני מסתכל עליו נכון, אני מקווה שכולם יצליחו לראות, בעצם אני יוצא מהשער, אתם כרגע בשער, אני יוצא החוצה ופונה דרומה. כנראה לכיוון העיר או משהו כזה. למה זה לא יכול להיות השער הכי חשוב של העיר? כי הוא פונה לצד המזרחי, לנחל קדרון. הגישה הנוחה היא מצפון מערב. לכן היה צריך להיות עוד שער איפשהו שם. בטוח היה עוד שער, אולי אפילו יותר מזה. אבל כאן זה איזשהו חלק פנימי, חלק מהסיפור תוך כדי תנועה, כשבעצם מה שקורה כאן זה שהעיר מתרחבת וכנראה נבנית השכונה של קריית השלטון, והיא נפרדת בשלב א'. ולכן היא מגודרת. ולכן היא מגודרת כנראה. לימים זה התרחב. המים זה עדיין מעיין הגיחון שלמטה. אז יש לך בור מים ממש מתחתיי, ממש מתחת למעבר השער יש בור מים, ויכול להיות שזה שרת את הסיפור. ונגידו, אישה עוד עומד. אני רק רוצה... בהרבה מקומות. אני חפרתי כאן את השער עם אילת, בונה הראשונה, חפרתי סטודנטית של המאה ג' של ארכיאולוגיה. כאן היא לימדה אותי, כאן התחברנו, אני לא כל כך זוכרת מהחפירה כזו. כאן אילת היא שלי, אני מודה לך על החברות שלך, על זה שהפכתי לארכיאולוגיה. תודה רבה. תודה רבה רבה. שני פרטים קטנים ואנחנו כמעט מסיימים. אני רוצה שתסתכלו לעומק שיש כאן עד לסלע הטבעי. מילוי עצום של אפר שהוכנס לכאן כדי לפלס את השטח. בתוך המילוי הזה יצאה הכתובת העתיקה ביותר שאי פעם נתגלתה בירושלים. זה צילומה, הסרגל למעלה זה סנטימטרים. שתבינו כמה זה קטנצ'יק. זוהי כתובת בשפה האקדית ובכתב היתדות. השפה הבינלאומית של העולם העתיק, היא מתוארכת ככל הנראה לתקופת הברונזה המאוחרת, כלומר לפני ימי שבטי ישראל בארץ. הצליחו לקרוא ממנה חצי אות פה ושתי אותיות שם, כלומר ממש מילים בודדות. זה כנראה חלק מאיזושהי כתובת, איזשהו מכתב שאנחנו מכירים ממכתבי אל אמרנה מהתקופה הזאת, זה היה ארכיון עצום שנתגלה מצרים, אקדית. היא בדודה של העברית. זה באמת מה-14? כנראה שזה מה-14, זה לא, אין הרבה איפה לשחק עם זה. מה כן כתוב? יצלח לעשות עם זה יותר מדי? המאה-14 אמרת? לפני הספירה, כן. לפני הספירה. הכל לפני הספירה. כאן, זאת אומרת, אנחנו מדברים על... או, מצוין, מה קרה כאן? אני בונה את הבניין. ואז אני מביא אפר מהפסולת העירונית למלא את השטח. באפר הזה יש אוצרות. אוצרות, והנה... זה יוצא משם, רק תבינו איזה סינון עדין נערך כאן לחפירה כדי למצוא את הדבר הזה שהוא 3 סנטימטרים בגודלו. זה לא נגמר כאן, כי אי שם צפונה בערך 60-70 מטר מכם, מוצאים את השבר היפה הזה של כותרת שכבר ראיתם כזאת היום. זה אולי, זה אותה כותרת מימי בית ראשון שראיתם שלמה משוחזרת. בעצם קריית השלטון, אתם מבינים את כמה הבירוקרטיה תופסת מרחב, וגדלה וגדלה וגדלה. הגודל של הטלטל? הטלטל הזה גודלו כ-20 סנטימטר. זאת אומרת, זה מתאים. זה קצת יותר קטן, אבל מתאים לסגנון.
כך, בשמחה. אוקיי? והדבר האחרון, בואו ננסה לראות את כל התמונה כולה עם הקיר שמולנו. אז כל מתחם השלטון והביצור הגדול הזה, אני אגש לשם, זה הכי קל. דבר ראשון, זו החומה. אני רוצה שתשימו לב שהכיוונים בשלט לא מדויקים צפון דרום כמו המציאות, לא נורא. זו החומה שבמציאות היא שם. משם עברנו אל מגדל קטן, איפה שהעצים, מגדל גדול שמאחוריכם, מתחת לכביש, כניסה מדרום, במציאות זה מהכיוון ההוא, אתם מבינים שהציור טיפה טיפה מעוות? נכנסים אל רחבה פנימית. כאן אם פתאום השומרים אומרים, רגע, פושע, מכל הכיוונים מורידים אותו. ברגע שנכנסתי את סף השער, עברתי כבר אל תוך המתחם השלטוני של העיר. הנקודה האדומה זה איפה שהתיק שלי נמצא. תמיד רואים את הנקודה האדומה, בטוחים, אני כאן, נכון? הנקודה האדומה זה בעצם שם, מחוץ לבית השער, ובעצם זהו מעבר כניסה אל המתחם השלטוני של ירושלים. התאים כאן בפנים. הם כאן בפנים. מצוין? עלו לבית המקדש. יפה מאוד. ובעצם השער הזה מאפשר גישה אל המתחם העליון של העיר, ובעצם גם אל בית המקדש. כן, בהחלט. אז אנחנו קופצים אל הצל שנמצא כאן כדי לסכם. זה התלונה שהמתחם הזה קרוב מדי. כנראה שזו התלונה של יחזקאל, כנראה. סליחה. איזה תיגון לך. מתנצל. לא, זה לא גמור. תודה. עבודה אחורה שער? הלוואי. השער הזה נפתח 6 שנים בערך. תצטרי, לא, אבל אל תצטרי. כן, יש, אני ממש על רגל אחת שאני זקפה את הפולים מאחורי הבן. היחיד המוכר לנו בירושלים עד היום. אני בטוח שהיה עוד לפחות אחד אם לא שניים באזור הצפון מערבי של העיר, איפה שהגישה נוחה, איפה שה... ברחבי הארץ יש דברים דומים. כן. כן. אתה רוצה שאני אגיד לך את האמת? זה הזוי. אבל כשאתה מדריך, אתה לא מרגיש כלום. ברגע שאני אסיים, אני ארגיש את צמיחת החום על הראש. אבל כשאתה מדריך, אתה לא מרגיש כלום. כן. זו הסיבה שאני מדריך, נכון? טוב. תוך כדי שאתם מצטרפים אל הצל הסמלי שהפרגולה הזאת נותנת לנו, מזה שעתיים שאני מתגן אתכם קצת יותר מדי בשמש על אבנים. באמת על אבנים ששרדו אלפי שנים ומספרים לנו את סיפורה של ירושלים. נתכנסנו כאן לכבודה ולזכרה של דוקטור אילת מזר. לנסות להכיר את מה שאפשר לראות בשטח מהחפירות המאוד מאוד חשובות של עשרות השנים, 35 השנים האחרונות כאן במרחב. מההתלוות לסבא דרך הניהול עם יגאל שילה בעיר דוד ואל הניהול של החפירות שלה בעצמה במרחב, אבל בעצם נסות לראות את ירושלים כמו שהיא מתגלית לעינינו של ימי בית ראשון בעיקר. כמה חבל שהפינה הקשה לגישה והעוד יותר קשה להדרכה כאן לא מוכרת על ידי רוב המדריכים, במיוחד עם כמו שאמרתי האוצר החשוב ביותר שיצא מכאן, שזה שורה של תביעות חותם, כותרות, מטבעות זהב, מדליון, כמות גדולה מאוד של ממצאים קטנים שמספרים לנו את סיפורה של ירושלים על פני ההיסטוריה שלה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לומר זה קודם כל תודה רבה לכם שסבלתם אותי מדבר כל כך הרבה. תודה רבה לדוקטור אסף אברהם, לצחי, דבירה ולעוד רבים שדחפו ולעמית שדחפו ודאגו לזה לקרות לאביטל ולכל המשפחה על ההצטרפות וההגעה לשטח. אז יש כאן עוד המון המון לעשות, עוד המון לראות, וכמו שאמרת ואמרת נכון, גם קירוי וצילייה נצרח כאן. השטח כאן הוא היום בתפעול של החברה לשיקום פיתוח הרובע היהודי,
ויש כאן כמה מחלוקות של בעלות על השטח, כלומר כל הנחת קורה כזאת זה סיפור, ממש סיפור. אנחנו הסובלים מזה, הם כשהם יושבים במשרד פחות מרגישים, אבל זה סיפור, ואם יותר לי לומר, הפרגולה הזאת מיקום גרוע. מה היא? היא מיקום גרוע, מכאן לא רואים כלום. כאן היה אפשר לבנות. כאן היה אפשר לבנות, בדיוק, זה מה שקרה. אני יכול לבוא בעוד שנה, ונבוא גם אנחנו, ונראה מה השתנה. הלוואי, אני ממש, אני כבר 15 שנה עובד איתם, ודברים זזים קצת לאט כאן. דברים משתנים, אבל קצת לאט מדי לטעמי. אז שוב תודה רבה לכולם. כן, כן, שאלה. מהמרכז השלטוני, בצד השני שלו, צריך היה להיות מעבר להר הבא. נכון. זה בדיוק בזווית הזאת, אני לא יודע, כי הקיר הזה, שאם תסתכל על החלק התחתון שלו, שונה מאוד מהחלק העליון שלו. החלק התחתון הוא ביזנטי, החלק העליון הוא מוסלמי קדום, לפני בערך 1300 שנה, בעצם חוסם לנו הכל. למה לא מפרקים אותו? למה לא מפרקים אותו? כי כאן הייתה החלטה מודעת לשמור מכל שכבה כמות משמעותית של ממצאים. ואז בעצם כשאני מטייל בשטח אני יכול לדרג את עצמי היסטורית ולראות את כל התקופות. החיסרון הוא שאני לא רואה הכל. יש היום את זה כמו דייטר או דרינקן שסוגעים לראות מעבר. אתה צודק, אבל זה לא עוזר לי ארכיאולוגית. אני אסביר למה. זה שאני יודע שעוד מטר פנימה יש קיר, לא אומר לי ממתי הקיר הזה. לא, אבל אם אתה יודע שישר... אתה יכול למשל לעשות חור קטן. כאן כבר אתה נכנס להנדסה. זה נכון שאפשר אחר כך לחפור ולפרק. הם מאוד מאוד משתדלים כאן לא לעשות שינויים בשטח, כי רוצים שבכל זאת הקהל יוכל לראות. תחשבו שכל חפירה כזאת שמתנהלת כבר שנתיים סוגרת לנו שטח בגן, ממש סוגרת לנו שטחים, וחבל. אז הפשרה היא... שזה מה שבאים. זה מתלוננים בלי קשר. אני איתך, אבל אתה אחראי להביא את המימון. אני מוכן להעדיף לך. זה את החותם שלנו פה. כן, כן. אז תודה רבה שוב לכולם, שבת שלום. לכיוון הזה, מעבר לחנויות איפה שהזהב, המטבעות זהב, מעבר לזה, שמה. לא, אבל זה כאן. זה לא עבר את הפינה הזאת עדיין. לא, לא, זה לכיוון הזה. אבל זה אפשר, עד לקצה הזה, זה פה. למה דוד אמרי שיש בעל להתקרב לשם? תראה לנו את השער הזה. שם חיישנים של המשטרה. שם חיישנים של המשטרה.